בסיום העונה שעברה בנוף הגליל נפרדו מהבימה הגבוהה ביותר בכדורגל הישראלי וחזרו אל הלאומית, ובינתיים אין בשורות טובות מצידה של הקבוצה הצפונית שלא ניצחה בשמונת המשחקים האחרונים, והערב מגיעה לביקור היריבה הכי קשה שזימנה הגרלת הגביע. הירוקים מחיפה שעדיין חולמים על גביע השביעי הפסידו בגמר העונה שעברה, ולאחר שהסתיים המסע האירופי לברק בחר בשחקניו נותרו כמה חלומות להגשים. המאמן המעוטר רוצה גביע ראשון כמאמן הירוקים, וברור כי כאן הערב מתחילה ההסתערות של מכבי חיפה על גביע המדינה לעונת 22-23. ברוכים הבאים לאצטדיון גרין שנצבע ערב ירוק, ולא בגלל השזרוע הנהדר. אוהדי מכבי חיפה גודשים את האצטדיון הקומפקטי כאן בנוף הגליל, כשהפועל נוף הגליל מארחת את מכבי חיפה. סיבוב חדר גביע המדינה, הקבוצה שהפסידה בגמר בעונה שעברה רוצה לעשות בעונה הזו עוד צעד אחד קדימה. ערב טוב חברות וחברים, אלן גיא לוי. אהלן, אהלן. ברוך הבא צפונה. אני גר בצפון, אני יודע. זה אצלי זה קרוב. אז תגיד ברוך הבא אתה, אתה יודע. מכבי חיפה עושה את המסע לכאן, הפסידה כאן העונה לבני ריינה, והערב פוגשת יריבה, כל מילה תהיה מיותרת לגבי האיכויות של שתי הקבוצות הללו, פערי הרמות ברורים, אבל זה גביע. כן, בגביע הכל יכול להיות, ועם זאת צריך להיות זהירים פה, כי מכבי חיפה זה קבוצה באמת איכותית ושיחקה כבר בליגת אלופות. השאלה איך היא מגיעה אחרי הפגרה, מה המצב של השחקנים שלה, יש לה הרבה פצועים, ההגנה שלה היום מאולתרת, המערכים מאולתרים, אז בוא נראה, כי נוף הגליל לא תוותר בקלות, אין לה מה להפסיד לנוף הגליל. זה משחק, זה ווין ווין מבחינתה, המקסימום, אתה יודע, ילכו לליגה. כן, לפחות בעונה שעברה, כשהפועל נוף הגליל שיחקה בליגת 1-0, היא שחקה טייקו אחד ממכבי חיפה, אבל היה גם משחק אחר שהסתיים באופן חד צדדי. בסך הכל, הפועל חדרה בינתיים המופתעת מבין קבוצות הליגה הבכירה שהזיעו הערב, חלקן הזיעו גם בצהריים, וכך נראה כרגע סיבוב ח' שלב 32 האחרונות בגביע. אתמול מכבי תל אביב עבדה שעות נוספות, אבל חזרה הביתה מחייכת אחרי הניצחון שלה אתמול על הפועל אום אל פחם, וזה מה שקרה היום. גם הפועל חיפה היום עבדה לא פחות קשה באופן מדהים. זמן לבדוק מה קורה הערב כאן, קודם כל אצל הקבוצה האורחת, והנה אחד שכבר שידר הערב דרמות, ואולי ייתן השראה לדרמה נוספת הערב. שלום יגאל גולדשטיין, אהלן. ואני לא עשיתי, אני כבר ב-24 שעות של דרמה, אם אני כאן וגיא כאן, התכונן רן להערכה ופנדלים. אני בעד, דרך אגב, כפי שאתם יכולים לשמוע, אין לי יותר מדי קול. הפעם אני כאן נמצא ליד הספסלים, אז בפועל נוף הגליל, מן הסתם דיברת על כך בתקופה מאוד מאוד קשה. גם חילופי המאמנים לא בדיוק יעזרו, אבל ירון נוחבא אומר לשחקנים שלו, בואו נשכח עם מה שקורה בליגה, הליגה לא מעניינת ל-90 דקות, אולי ל-120, אולי גם לפנדלים. עכשיו אנחנו ננסה להפתיע את מכבי חיפה. בעונה שעברה כאן מכבי חיפה ניצחה 4-0, אומרים בנוף הגליל, הפעם זה לא יהיה כל כך פשוט. עולה ירון נוחבא עם שלושה בלמים, עם אקס של מכבי חיפה, שחקן שגדל במועדון כחלק משלישיית הבלמים, יונתן לוי בקישור, עוד שחקן שגדל למכבי חיפה, איתן ובלום הקיצוני, עודד שוקול, שחקן שאומנם לא גדל למכבי חיפה, אבל בעצם באיזושהי עסקה הוא הגיע בעצם למכבי חיפה, כאמור הוא מושאל לנוף הגליל. שני חלוצים, וואיב חייבאלה ולנרי קאינדה, חלוץ הניגרי בהופעתו השנייה בנוף הגליל. הנה המערך של המאמן ירון נוחבאום שחוזר הערב אל הקווים. כן, שלישיית בלמים, תומלין ברקמן ויונתן לוי, שני מגינים שיכולים להתקיף גם, אבל הם התעסקו הרבה בהגנה. אבודי ואיבגי, שניים באמצע, טועה ווולפלום, ושלישייה קדמית למעשה, אבל גם חביבאלה וגם צוקול יעשו עבודה לאורך הקווים, וקאינדה בעצם הוא, אנחנו מכירים אותו, הוא צנטר פור רציני, מכבי חיפה צריך לעצור אותו, כי הוא יחפש את הגול שלו. כן, 8 משחקים ללא ניצחון עם 6 הפסדים, אבל לא רק זה להפועל נוף הגליל,
שהפסידה כאן לבני יהודה ביום חמישי האחרון, הפסד בית רביעי ברציפות, אבל כמו שאמרת, אין לה מה להפסיד. אין לה מה להפסיד, וזה משחק שהם לא לחוצים בו, יש להם רק מה להרוויח, זה משחק שעם הרבה קהל שהם לא רגילים, כן? בדרך כלל יש בו 100 צופים, 150 צופים, אז ייתן להם אנרגיה, ואוכן בוהם לדעתי הוא חי בשביל המשחקים האלה, זה מצית אותו, כן. ואנחנו נראה אותו על הקווים בוער, בוער. ונתמקד בז'ניה ברגמן, שר ההגנה והסמל הגדול של המועדון. כן, הוא מייצג יותר מכל השחקנים האחרים את נוף הגליל, שחקן מאוד דומיננטי בחלק האחורי, וגם בעל יכולת הגנתיות וגם עם יכולת הפקעה, אנחנו ראינו אותו גם מפקיע בביתות מרחוק ובנגיחות, אז במצבים נאחים מכבי חיפה תצטרך להקדיש תשומת לב. כן, זה היה הצד המארח של הערב הזה בסיבוב חד בקביע המדינה. יגאל, חוזרים אליך, עכשיו ארוחים. אז מכבי חיפה כאמור רוצה לעבור את המכשול הזה ללא בעיות, לא רוצים להגיע להערכה, רוצים לסיים ב-90, ולכן ברק בחר עולה בהרכב החזק ביותר העומד לרשותו, וזו מילה בהחלט מילת מפתח. יש הרבה מאוד שחקנים של מכבי חיפה שלא נמצאים כאן, כמו צ'רון שרי, כמו אבדולה איסק, שניים שנפצעו משחק גביע הטוטו, אומרים שהם יכולים לסרקום לפחות להיכנס כמחליפים, מחליטים לשמור אותם אל משחקי הליגה, אומרים במכבי חיפה יש לנו סגל מספיק חזק כדי לעבור את נוף הגליל. ההפתעה של ברק בחר במשחק הזה, שלישיית בלמים, סן מנחם בדרך כלל בעמדת המגן השמאלי, הפעם פותח כבלם לצידם של אופרי ארד ורמי גרשון, קורנו בעמדת המגן השמאלי, בקישור אין יותר מדי לבטים כאשר יש שני פצועים, גם הקפטן נטע לוי וגם מחמוד ג'אבר. הייתה התלבטות בנוגע לחוד, בסופו של דבר מחליט לפתוח ברק בחר, גם עם הצילי, גם עם צ'יבוטה וגם עם דין דוד. המטרה, הכרעה מהירה כבר במחצית הראשונה, ואז אנחנו נראה גם את השחקנים הצעירים שבטח תדברו עליהם שנמצאים בספסל, משתלבים במחצית השנייה. תודה, יגאל, הנה המערך של ברק בחר עם לא מעט אלתורים. כן, אנחנו קיבלנו מערך ראשוני שבו קורנו בעצם צריך כקשר על הקו, סן מנחם מגן שמאלי, אבל זה סיים, זה אותו דבר. אני חושב שבחר עושה נכון שהוא שם את סן מנחם, אם אכן זה יהיה כך, סן מנחם ביחד עם גרשון וערד, כי גרשון וערד הם מחליפים. אז סן מנחם איתם ביחד, זה יכול להיות יותר יציב. אליהו בצד ימין, קורנו בצד שמאל, שניים באמצע, אבו פני ומוחמד, שניים מאוד דינמיים, אבל אין פה קשר אחורי אמיתי, נטע לוי לא פה. ושלישייה קדמית עם אצילי, דוד וצ'יבוטה, שהם מהירים, מסוכנים, והם אמורים להכריע בעצם את המשחק עבור מכבי חיפה. כן, מכבי חיפה סיימה את האפיזודה האירופית המדהימה שלה בליגת האלופות, נכון, עם ניצחון אחד בלבד, אבל סיימה את הסיבוב הראשון בליגה ויצאה לפגרה עם 6 ניצחונות רצופים, חזרה מהפגרה, ניצחה בצורה מרשימה את בני סכנין בגביע הטוטו, היא רוצה להמשיך את המומנטום הזה. כן, יש לה הרבה פצועים, זה מפתיע מאוד, כל כך הרבה פצועים אחרי פגרה, נצטרכו לבדוק את עצמם, למה זה, ההגנה שלהם מאולתרת לגמרי, ובגביע המדינה פה אין חזרה. זאת אומרת, השחקנים המחליפים יצטרכו לספק את הסחורה היום, חד משמעית, ולא לספוג דבר ראשון, והם יודעים גם שגביע זה משחק אחד, צריך להביא את הכל, ותהיה להם יריבה עקשבית. הפוקוס שלנו על מאביס צ'יבוטה הערב, לא יש מה להוכיח. כן, הוא נקנה בהרבה מאוד כסף, היו הרבה ציפיות ממנו, עדיין לא מספק את הסחורה, קצת מבולבל נראה לפעמים על המגרש, במיוחד מול השאר. הנה, הזדמנות טובה, ברגע האמת, במשחק הכרעה, הוא מקבל את הקרדיט, והוא יצטרך לספק את השערים מהאגף השמאלי, הוא מאוד אוהב לשחק באגף השמאלי, בוא נראה מה הוא מסוגל לתת. אז מיד, בעיטת הפתיחה במשחק שנועל את סיבוב חד בקביע המדינה, 22-23, הפועל נוף הגליל מארחת את מכבי חיפה. זה הרגע, מכבי חיפה מתארחת אצל הפועל נוף הגליל כאן באצטדיון גרין, מכבי חיפה שמסמנת גביע שביעי בהיסטוריה וראשון מאז הגביע של 2016 עם רוני לוי, אז היא ניצחה את מכבי תל אביב משער של חן עזרא בעונה שעברה, כמו שסיפרנו, הגיעה לגמר והפסידה להפועל באר שבע, והערב הזה היא פותחת את המסע שלה בשונה מהמערכת שלה שנאלצה לעבור בעקבות ההגרלה את סיבוב זין ועשתה את זה בהצלחה מול נציגת ליגה א', עברה את הפועל מרמורק עם ניצחון כאן בבית 2-0, אבל הערב היא מקבלת יריבה במשקל כבד, כבד מאוד אפילו,
למידותיה של הפועל נוף הגליל, ויש הרבה דברים שמחברים בין הפועל נוף הגליל למכבי חיפה, גיא. לא רק, יש פה לפחות שישה שחקנים שגדלו, עברו במכבי חיפה, עוזרת המאמן איריס אטמן. מכבי חיפה בצפון היא אימפריה, לא, אתה יודע, אלופת המדינה, אבל בצפון היא שולטת פה בצורה מאוד מאוד דרמטית על כל המועדונים, והיא עוזרת גם להרבה מועדונים, גם לנוף הגליל. ראובן גל, הסמל הגדול שפרש בסיום העונה שעברה ומונה כאן למנהל הטכני, ואפילו ירון אוכנבוים והצוות שלו מוחאים כפיים. ראובן גל מונה למנהל הלוגיסטי של הפועל נוף הגליל, וראינו לרגע גם את איריס אטמן, עוזרת המאמן של ירון אוכנבוים, שהתחילה את הקריירה שלה במכבי חיפה כשוערת, עם שלוש אליפויות, שלושה גביעים, אבל זה האיש, ראובן גל, באמת אחד הסמלים, האיש שנתן את כל כולו למועדון הזה, קרוב לשני עשורים, אין הרבה כאלה בכדורגל היום. הקהל של מכבי חיפה צובע את גרין בירוק תרתי משמע, הנה המערך של אוכנבוים. זה מערך עם חמישה שחקנים מאחור, אבל שני מגינים שיודעים לתקוף, במיוחד אבודי, שחקן התקפה למעשה. שני קשרים באמצע, שניים בצדדים. חביבאלה הוא למעשה חלוץ, יכול לשחק ליד קאינדה, אבל הוא יבוא היום מצד שמאל כנראה, כדי לסגור את האגף, וקאינדה הוא תמיד מסוכן. הוא תמיד מסוכן. ביד שילוח ינהל הערב כאן את המשחק עם עידן סולר ואדי ליאוז, נאיל עודה הוא השופט הרביעי. מיד נראה גם את מכבי חיפה בהכנות שלה לקראת המשחק הזה, וזה המערך של ברק בחר. כן, מערך אחורי מאולתר למעשה עם סן מנחם כבלם שלישי. זה יכול תמיד להיות גמיש, וסן מנחם יכול לעבור לעמדה של המגן השמאלי. שניים באמצע, אבו פני ומוחמד, שניים מאוד דינמיים. בשלישייה קדמית עם אצילי, הוא הכי בולט בשלישייה הזו. זו גם תהיה הזדמנות שלכם הערב לבחור בפעם הראשונה את המצטיין במשחק הזה. תעשו את זה בפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, ואולי תזכו בשובר מתנה. יש מקצוע, ויש את המקצוענים של בנק הפועלים. רכשו כרטיסים עכשיו, אבטר, דרכם של המים, רק בקולנוע. ליפ מוטור T03, החשמלית האורבנית שנותנת יותר. ליפ מוטור, עכשיו בפלאפון, אייפון 14, במבצע טריידין עד 3,000 שקלים הנחה. הצגה, פלאפון. השפאביז, הסניקרס, אתם בטח כבר מבינים כמה הן נוחות. להשיג ברשת גלי ובחנויות הנבחרות. השפאביז. מיטב, חיסכון פנסיוני, השקעות ומסחר בבורסה. מיטב, a world of opportunities. זהו, זה הזמן לכדורגל סיבוב חד. גביע המדינה, הפועל נוף הגליל. המארחת, מכבי חיפה, האורחת היא תהיה זו שתפתח ותתקוף את השוער של ברק לוי, שוער שגדל במחלקת הנוער של מכבי חיפה, מימין. אכן מערך של שלושה בלמים במכבי חיפה, סן מנחם, הבלם השלישי. יוצאים לדרך, מכבי חיפה פותחת את מסע בגביע המדינה במטרה להמשיך אותו מכאן ולא לייצר כאן הערב. הזכרנו את האחת-אחת בעונה שעברה בין שתי הקבוצות הללו בסמי אופר, אבל כשמכבי חיפה ביקרה כאן היא ניצחה 4-0, עומר אצילי, דין דוד, מוחמד אבו פני ודולב חזיזה פצוע, ולא כאן הערב, כבשו את ארבעת השערים לקבוצה של ברק בחר בדרך לזכייה בתואר האליפות השני שלה. הקהל של מכבי חיפה בכל מקרה מספק את הסחורה. הנה הזדמנות ראשונה, הכדור הזה חזק, יש גם הנפת דגל לנבדל, ויש חשיבות היום למערך ההגנתי ולמשחק ההגנה של הפועל נוף הגליל. יש חשיבות, השאלה אם הם יוכלו לעמוד בעצם מול הכישרון שיש למכבי חיפה, אני לא בטוח בזה, גם אם יהיו מאוד צפופים, אתה יודע, הבדלי הרמות משמעותיים ביותר. העניין הוא האם ההגנה המאולתרת של מכבי חיפה תצליח לעצור התקפות מתפרצות או מהירות מצד החלק הקדמי של נוף הגליל, במיוחד חביבאלה שהוא מהיר מאוד. וברק בחר רוצה לעבור את המשחק הזה בשלום, כמו שאמר לנו איגל גולדשטיין, הכרעה מהירה ולא להיקלע כאן למתח של סיום. רואים משפטי, כבר נותן את הכדור הזה, וינון אליהו מתחזק היום את כנף ימין, יחד עם עומר אצילי, עלי מוחמד, גרשון, סן מנחם. גם דין דוד, גם אצילי,
ומאביס שיבוטה ממש משחקים בקו אחד מול שלושת הבלמים של הפועל נוף הגליל, ככה מעובבים בין חמשת שחקני ההגנה. אליהו, אפשר לראות שצ'וקול למעשה הוא שחקן כנף בצד ימין, אבל הוא על תקן מגן ממש. כדור טוב עכשיו של אליהו אל תוך הרחבה, אין מי שיגיע אליו, ולבלום ראשון. מכבי חיפה מתחילה מחדש עם אלי מוחמד. שיבוטה, המופעי מבקש כדור. קורנו, אלי מוחמד עם ההקפצה הזו לאליהו. ראינו אותו כבר פעם אחת מעלה כדור, פעם שנייה וברקמן מרחיק. מתחיל להיות כאן לחץ של מכבי חיפה. המגמה ברורה. הנה שוב, מכבי חיפה מרוויחה כדור, אבל המשימה והמסירה של אלי מוחמד המדויקת. ג'ניה ברקמן, הזכרת את יכולת הכיבוש שלו, אז הוא לא מצטיין רק בהגנה, הוא גם כבש שלושה שערים העונה בליגה הלאומית. כן, והוא הבלם הימני בשלישיית הבלמים של נוף הגליל. תומלין בעצם משחק במרכז ההגנה, באמצע ממש. תומלין הידוע כקוטי, הקוטי של הפועל נוף הגליל. וזהו טווה, שחקן הליברי של הפועל נוף הגליל. שוב דייביד טווה. זה שחקן שבדרך כלל מספק הרבה ביטחון למרכז הקישור, אבל כמו שנראית הפועל נוף הגליל בתקופה האחרונה, גם זה לא מספיק. נאור אבודי בעמדת המגן הימני. אופי ירד. המשחק הזה בכיוון אחד, כן? כן. לא שמו כאן שלט חד סטרי, נכון? בינתיים לא ראינו את השלט הזה. אבל בינתיים זו המגמה. השם מכבי חיפה בפני עצמו מושך את נוף הגליל אחורה. תשמע, זה גם הביא לפה היום כמעט הכפיל את אוכלוסיית נוף הגליל. פקקים בכניסה לנוף הגליל היום זה משהו. שיבוטה עם ההטבעה הזו, זה לא רע. מחכה שם דין דוד, אבל מחכה בנבדל. אגב, מחצית ראשונה, מכבי פתח תקווה, מובילת הלאומית, מובילה 1-0 על הפועל ירושלים. זאת הפתעה, כי הפועל ירושלים קבוצה טובה, אבל גם מכבי פתח תקווה. כן, גם מכבי פתח תקווה. 1-1 בין הפועל עכו לסקציה נס ציונה. משחק מאוד מסקרן במחזיקת הגביע, הפועל באר שבע שמתארחת אצל ממסה מחשדוד, עדיין ללא שער. ובכל ערוצי הספורט שלנו הערב, כולל ערוץ הקיבוץ עם פריצות ודיווחים ועדכונים מכל המגרשים. פעם ראשונה, הכדור הזה, אל הנרי קהינדה שעובר טוב, משאיר את ינון אליהו מאחור, יכול להעלות את זה, צ'קול מחכה, והכדור הזה פוגע שם במקום כואב ולא נעים. קהינדה שם עשה פעולה טובה, אבל אחר כך הוא השתהה כל כך. עשה את את הניסיון למסירה לאמצע כל כך לאט. ערך את הבחורה בהפסד הביתי ביום חמישי לבני יהודה כאן, הוא עדיין כבד, אבל אתה רואה אצלו ניצוצות של כדורגל. הנרי קהינדה, שבסך הכל בשנים האחרונות מאז שעזב את ישראל, הגיע במקור למכבי תל אביב כבחור בן 18, שיחק בעיקר בליגה השנייה בטורקיה, עשה גם תקופה קצרה בקוריאה הדרומית. רמי גרשון מתושש. אגב, דרך דומה שגם עשה מאביס צ'יבוטה, אבל לנרי קהינדה בסופו של דבר לא ממש הסתדר כאן והמשיך הלאה אחרי ששיחק בהכוח רמת גן, בהפועל אפולה, בהפועל כפר סבא ואפילו בהפועל אקו. שם של מכבי חיפה, שוב קהינדה, 1.94 מטר ניגרי. משפטי ואליהו. עומר אצילי מוביל העונה את ליגת 1-0 גם בשערים וגם בבישולים. הוא ירד
האיתות ברחוק מגיע מכיוונו של פייר קורנו, זאת תהיה קרן למכבי חיפה. המגמה נמשכת, אנחנו על 7 דקות של כדורגל. מכבי חיפה מחפשת שער ראשון מול ההתגוננות הזו של הפועל נוף הגליל. אגב, המתחם פה מדהים, פעם ראשונה שאני פה, יוצא מהכלל. אגב, בצד הימני אנחנו רואים את השער הדרומי, זה השער של הפועל נוף הגליל. קצת מזרחה הרימו מתקן נוסף, מגרש אימונים נוסף למחלקת הנוער. נהדר. מרשים מאוד. כן, נהדר. עוד קרן למכבי חיפה. הנה, זה המקום. הרבה מאוד יהיה תלוי פה בביטחון שתצבור בדקות הללו הפועל נוף הגליל. כהינדה, חוץ להפועל נוף הגליל, אך מסמן השופט אביעד שילוח. הנרי כהינדה עשה את העונה הטובה ביותר שלו כאן במדעי הפועל הפולה בעונת 2014-15. סיים את העונה אז בלאומית עם לא פחות מ-20 שערים. צ'קו נשלח קדימה. מחכים לו שם 6 שחקנים של מכבי חיפה, והנה קרן להפועל נוף הגליל, קרן ראשונה. פעם שנייה שנוף הגליל מצליחה לצאת להתקפה. זה היה לא רע, אני חייב לומר. על זה הם התבססו הערב. כן, אבל זה די מצליחים להגיע לאזורים מסוכנים. גם קהינדה בצד שמאל וגם צ'וקול בצד ימין. שימו לב לז'ניה ברקמן שמתמקם בתוך הרחבה, זה מסוכן. טווי, נעשה את הבעיטה והכדור הזה ישירות ליציע שלו עדי מכבי חיפה. בעיטה לסטטיסטיקה. שום לחץ על הבלמים של מכבי חיפה. מבחינת נוף הגליל זה חבל. זה מערך מאולתר. פיירד נותן את ההקפצה הזו לאצילי. עדיין לא ראינו את וואהיב חביבאללה שנכנס למשחק הזה. די דוד לאצילי. עכשיו אצילי, זה מסוכן! מעל השער, ניסיון ראשון של עומר אצילי. תנועה אופיינית של אצילי ובעיטה אופיינית. הוא כל הזמן מצד ימין מחפש את רגל שמאל כמובן. צריך לסגור לו את רגל שמאל אם רוצים שלא ייבד. הבעיטה הייתה די טובה. שער שערים, 7 בישולים העונה. שני אחרי ג'ורג'י יובנוביץ' ממכבי תל אביב עם לא פחות מ-45 הזדמנויות כיבוש העונה בליגה. 20 מהן למסגרת. וראינו את הסיבה. 10 דקות של כדורגל. לוי עם כדור גבוה. צילי. עכשיו התנועה של צ'יבוט אל העומק. מה יעשה מביס? נבלם על ידי ברקמן. אהרון אוכנבוד, מאמן יסודי שיודע להכין קבוצה. אני מניח שכל שחקן יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות במשחק הזה, אבל ברור שהיכולת האישית של שחקני מכבי חיפה זה משהו שיכול לעשות כאן את ההבדל בגדול. צריכים לשים לב שצ'יבוטה נשאר באגף שלו, אצילי משחק יותר חופשי, הולך לאיפה שהוא רוצה בעצם. קצת הכדור של מנחם. חמזי סופורי מעלה את הפועל באר שבע ל-1-0 מול ממסע מחשדות. דין דוד עם הנגיחה הזו. כן, אשדוד עם השוער המחליף שלה בעצם. חיפה בקצב שלה, עם אלי מוחמד וצ'יבוטה. אופרי ירד. מה יעשה אבו פאני? מנסה את הבעיטה והכדור הזה יגיע לברק לוי. את הניסיון של עומר אצילי לא ראינו הרבה ממכבי חיפה עד עכשיו, הקבוצה ש
ספגה בליגה שמונה, הפסד בודד בשמונת המחזורים האחרונים, צברה שבעה ניצחונות, אבל ההפסד היחיד היה כאן אצל בני ריינה באצטדיון הזה. ההפסד לבני ריינה אני חושב שהיה בין משחקים של ליגת אלופות, הם הגיעו עייפים, מותשים, אתה יודע. תשמע, אתה צריך לעשות את, את השינוי, אתה יודע, כשמכבי חיפה הייתה באווירה הנהדרת של הצ'מפיונס ליג. קל להגיד, קשה לעשות. נכון, נכון, אבל הם עשו, הם עמדו במשימה בליגה. לגמרי. לפני שהם התחילו את כל המסע הזה באירופה, הם חשבו שאם הם יסיימו עד הפגרה, הם יהיו במרחק סביר מהמקום הראשון, מאחורי המקום הראשון, אז זה יהיה הישג, ומה שקרה בעצם זה שהם הם במקום הראשון. קריית שמונה יש לברק בחר. נכון, נכון. רוצה גם במכבי חיפה אחרי שתי אליפויות. הנרי קהינדה עשה ככה מהלך אחד בתחילת המשחק, חושב שזה היה רמז להגנה של מכבי חיפה, לשים עליו לפחות שלוש זוגות עיניים. להבנתי נוף הגליל הולך לעשות שינוי בסגל השחקנים שלה כדי להשתפר בליגה. זה מה שהבנתי מגיאורגי דרסיליה, המנהל המקצועי פה. נון אליהו. פורנו ינסה להכניס כדור. צ'יבוטה פותח אופציה אחת. אחריהם, הכדור הזה לחוץ. כן, קיבל את הכדור לרגל ימין, אבל הוא לא יכול לבעוט ברגל ימין בצורה טובה, הוא נצא להעביר לרגל שמאל. בשמחתו היה לו מספיק זמן, כי אף אחד לא לחץ אותו, אבל הבעיטה לא יצא. סן מנחם כבר שחק במגוון תפקידים, אבל בלם, זה פעם ראשונה לדעתי. ששהוא כבר, גם את התפקיד הזה עשה. גם בלם הוא עשה. שים אותו בצד שמאל, הוא יסתדר בכל עמדה. כן, הוא, יש לו נטייה להתקיף דווקא, והוא היה שיחק, עד כמה שאני זוכר, כשהוא היה בקריית שמונה, הוא שיחק כנף, שחקן כנף בצד שמאל, והראה יכולת מצוינת. סנטמן, העוזרת של ירון אוכנבוים, לא רואים את גיאורגי דרסיליה על הספסל של הפועל נוף הגליל האלה, והוא היה זה שניהל את המשחק על הקווים בהרחקה של אוכנבוים בהפסד לבני יהודה. גיאורגי דרסיליה, שהיה עוזר של אלישע לוי בשתי אליפויות במכבי חיפה, כולל הופעה בשלב הבתים של ליגת האלופות. הוא לא מתיימר לאמן, אתה יודע, זה לא מה שהוא רוצה. אבל עם מתקן כזה, הקבוצה הזאת צריכה להיות לפחות בליגה לאומית, היא עכשיו נמצאת בצרות, נוף הגליל. כן, למזלה, לאדומים אשדוד הורידו נקודות העונה, אז כרגע אדומים אשדוד עם מינוס נקודה במקום האחרון בטבלת הלאומית, להפועל נוף הגליל 9 נקודות בלבד. אגב, אם לא הם מורידים לאדומים אשדוד נקודות, נוף הגליל הייתה נועלת את טבלת הלאומית. בואכה ליגה א' בעונה הבאה. מי שיורד לליגה א' לחזור זה כבר קשה. נו, זה הולך לעומק. קשה שם דין דוד. מפריע רד עם הסגירה הזו. וואיב חביבאללה עדיין לא יצא למשימות התקפיות. אנחנו כבר בדקה ה-16, אבל הנה, הוא עובד בהגנה. פווה. וואיב חביבאללה. יש לו יכולת פריצה מצוינת, רק כמו שאמרת, הוא עושה יותר הגנה מאשר התקפה. כן, ובעונה הזו לא כבש כלל עם הרבה מאוד החמצות. דיוויד טווה מקבל את הכרטיס הצהוב, הראשון הערב כאן באצטדיון גרין. יש פה רמת רגל מסוכנת. זה הצהוב לדיוויד טווה. צהוב מהיר מדי. הוא שחקן פיזי. בן 23, דיוויד טווה, שכבש פעם אחת העונה בלאומית. עשה את העונות האחרונות בבלרוס. שם לנחם כדור טוב לינון אליהו.
לבד ינון אליהו, אף אחד לא מגיע, רק עכשיו עלי מוחמד. ותרשום קרן, שם בעמודה הימנית שלך. או שם. בינתיים יש לנו רק קרנות. אפילו אחת מהן להפועל נוף הגליל. עומר אצילי ברגל שמאל, יודע לסובב כדורים מהפוזיציה הזו. הנה הכדור הזה שעולה. זה יהיה כדור לזכות ההגנה של הפועל נוף הגליל, עבודה טובה של בר איבגי שהוא הגיע לעזור. נוף הגליל כרגע לא סופגת, אבל ינון אליהו... של יומתן לוי כמובן. כן, אבל ינון אליהו היה שם לבד. לא הייתה שם שמירה טובה. פשוט ינון אליהו לא הצליח לבוא כמו שצריך. גם חיפה לוחצת. איבגי, יומתן לוי. אחד מתוצרי מחלקת הנוער של מכבי חיפה. מאבק טוב של טווי, יש לו את קהינדה. אין שריקה לעבירה של מוחמד אבו פאני, והכדור הזה אצלו. עלי מוחמד. שם מנחם, אבו פאני. מכבי חיפה צריכה להגביר קצב. רואים כמה צפופה מאחור הפועל נוף הגליל. כל הקבוצה ברחבה. למעט קיין. קיין דרך הקלישה. מי עשה את המהלך היצירתי? גרשון. לא הצליח לדייק במסירה הזו. תראו עד לאן יוצא משפטי. טוב שיש שם את אופרי הרד, זה נראה כמו ריקוד בלט מכאן עם הרד ואליהו. ראש כהן פצוע, עדיין לא ברורה תחומת הפציעה שלו, אבל בכל מקרה מחכים במכבי חיפה לקבל עדכון לגביו. עלו כמה שמות של שוערים מועמדים, כרגע משפטי תופס פיקוד, ועל הספסל היום השוער השלישי רועי פוקס כשוער משנה ששיחק בגמר גביע. נכון? תשמע, מכבי חיפה בעצם לא צריכה כאן שלושה בלמים בינינו, רק בגלל שמדובר בשחקנים מחליפים, אז בחר לקח את עוד שחקן אחד שיעמוד שם, כי הוא לא בטוח בשחקנים שהם בכושר מספיק טוב. אבל אם הוא יראה שהם מסתדרים, יכול להיות שאנחנו נראה גם שינוי. בוא נקבל מיגל גולדשטיין עדכון לגבי המועמדים לעמדת השוער במכבי חיפה, אם יש כאלה. קודם כל, בואו לא נסתום את הגולל בנוגע לג'וש כהן. תוך 48 שעות כבר תהיה בעצם ההכרעה הסופית האם ג'וש כהן יצטרך לעבור ניתוח בכתפו. אנחנו יודעים שהוא סובל מקרע ברצועות הכתף, קרע שהוא כבר סובל ממנו מתום העונה שעברה. בחרו מכבי חיפה לוותר על ניתוח. במידה ואכן זה יקרה, יש שתי אופציות. האופציה הראשונה, משפט יישאר כשוער הראשון, לא יגיע שוער שני, ופוקס ישמש כשוער שני, יכול להיות שיגיע שוער שני לרוטציה או למפעלים נוספים. אופציה נוספת, אופיר מרציאנו, שוער נבחרת ישראל, מועמד מוביל להגיע גם כן. מעניין. הבנתי גם שאלה שמו של בוריס קליימן, אבל עוד חזון למועד, נאחל כמובן לג'וש כהן בריאות. ובוא נהיה בהתקפה הזו של מכבי חיפה, רצית להוסיף גיא? רציתי להגיד ליגה שישתה תה. או גוגל מוגל. הבאת ביצים מהמשק גיא. אני לא הבאתי ביצים מהמשק, אבל תה יכול לעזור. קצת ננה וסוכר, ככה מתוק, מתוק כזה. נשמע שהוא משדר 120 דקות פלאס פנדלים או בעיתות אחרה מ-11 מטרים יומיים רצוף, זה מה שקורה. מטרי הכל יוצאים למנוחה. הנה הביתה זו של אבו פאני לידיים של ברק לוי. גם דרך לפרוץ בונקר, אבל זה מרחק גדול מאוד, קרוב ל-30 מטר. יש שם הפגיעה בנרי
כהינדה גרשון יקבל את הכרטיס. הטענה היא למרפק. כן. אני רואה שגביעת שילוח מסתפק בצהוב. אין ור בגביע המדינה. אתמול ניר ביטון ממכבי תל אביב ניצל מאדום. והיה ראוי לאדום במשחק עם הפועל אום אל פחם. אני חושב שבסופו של דבר יש כאן עלייה של שני שחקנים לכדור. יש כאן צהוב, זה בסדר. הצהוב הזה, כן, סוגר סיפור. למרות שמכה באזור הפנים שם באף, זה יכול להיות לא נעים בכלל. צהוב אחד עד עכשיו להפועל נוף הגליל, יש גם אחד למכבי חיפה, ואתם יכולים לבחור את המצטיין, אולי תזכו בשובר. תיק השקעות מנוהל החל מ-50,000 שקלים, זה אפתי. וידאה. וידאה, יש דרך נכונה להשקיע. רכשו כרטיסים עכשיו. אבטר, דרכם של המים, רק בקולנוע. עכשיו בחנויות ובאתר, קונים ב-500 שקלים ומשלמים רק 400 שקלים. נאוטיקה, inspired by the sea. תושה שכר, יש. אתם מכבי או הפועל? עדיין חוקרים את הדיירים? תתקדמו לוויצ'ק. אגב, אמרתי שברק לוי גדל במכבי חיפה. במכבי תל אביב. כן, כן. שידרנו אותו יחד, לדעתי. במכבי תל אביב. נכון. הנה, הקפצת הכדור של צ'קול. יבגי ניסה. ויש שם את אביעד שילוח שהולך לשלוף פה צהוב, רק צהוב לגוטי. הייתה שם עבירה לא נעימה, אני מסכים. כואבת בהחלט. ואביעד שילוח היה קרוב. גוטי מקבל את הצהוב השני הערב של הפועל נוף הגליל. כאן, זה אדום. זה אדום. זו, שמע. זו שליחת רגל לפנים, תראה לגובה מתחת לברך, הדבר הזה שווה כרטיס אדום. זה בדיוק מה שקרה אתמול לניר ביטון, שבסופו של דבר קיבל צהוב, גם גוטי ניצל מאדום. אכן עבירה קשה. כן, כן. תקשיב, אם זה פוגע מעל מגן השוק, כי הנה גמר את המשחק הזה. מה זה? אביעד שילוח היה חייב לראות, אמרתי שהוא היה בזווית טובה וקהינדה חטף פה. אביעד שילוח ככה כבר מודד זמנים. אליהו גרשון נשאר לבד על קהינדה. אם זה ככה אז ברק לא צריך שלושה בלמים. נצילי זה מיועד לעינון אליהו, יש שם את איבגי מצילי עושה להכניס את דין דוד חביבעלה, לוקח את הפועל נוף הגליל קדימה כי אינדה מחכה למסירה, זה כדור טוב אין ענפת דגל לנבדל עכשיו לנרי קהינדה ינסה להשתחרר עדיין קהינדה אין מי שיגיע אל הכדור הזה והפועל נוף הגליל פעולה טובה של נוף הגליל, זה מדהים התחיל מחביבעלה עם הדריבל המצוין שלו, עם הכדרור המצוין שלו, יש לו הרבה עוצמה. בנוף הגליל צריכים לדעת לנצל את היכולת הזאת שלו, וקהינדה נראה חלוץ מסוכן מאוד, נראה בכושר סביר ביותר. אמנם קשה לו קצת, אבל כשהוא מגיע לאזורים המסוכנים, אז
נראה שחקן שיכול לעזור מאוד מאוד לנוף הגליל. אבו פאני. קפי חיפה צריכה סבלנות. הנה הכדור הזה שעולה דרך חופרי הרד ויוצא לקרן נוספת. אולי היה לנו פה תרגיל? בוא נראה מה מתוכנן במכבי חיפה. יש הוראות מהספסל לתרגיל כזה או אחר אולי? תרגיל לא עבד ובואו נראה אותו בניסיון שני. מופני ואצילי עובר יפה עדיין עם הכדור הזה ותהיה פה קרן נוספת. כן, ראינו תרגיל מספר 1 ותרגיל מספר 2. בתרגיל מספר 2 אצילי מנסה לעבור, לא מקביע מיד, אבל עטו עליו שחקני ההגנה של הפועל נוף הגליל. הכדור הזה מסוכן, עובר את ברקמן והינדה מחכה והינדה התאושש מהחבטה שספג, גם סן מנחם ניסה את הכדור של קורנו. אבי חיפה ממשיכה לנסות ולהפעיל לחץ באותה מגמה בדיוק. אליהו עוד כדור אחד, הסגירה של אבודי, כל שחקני החלק האחורי של הפועל נוף הגליל עוזרים כאן במגננה הזאת. שיבוטה. אבל ההגבעות האלה לא נכונות, זאת אומרת, רק בחוסר ברירה צריכים להגביע כמו שינון אליהו הגביע עכשיו. צריכים לנסות להגיע לקו הרוחב, לקו הרוחב, דרך המגינים, דרך הקשרים, ואז להוציא כדורי רוחב. זה הרבה יותר הגיוני, או ליוות מרחוק, או פעולה אישית, אבל שחקני מכבי חיפה עוד לא מצליחים לעשות את זה. אף אחד מהם עוד לא עשה פעולה אישית של אחד על אחד ברמה של לסכן את השער, או ליצור מצב. דוריה של משפטי. אולי זה עניין של זמן, זה יגיע. רואים חביבאלה מנסה, כל כך רוצה להיכנס למהלכים התקפיים, הייתה לו עונה לגמרי לא רע בעונת הירידה של הפועל נוף הגליל בעונה שעברה, משך עניין ממספר קבוצות, אבל בסופו של דבר נשאר כאן והעונה הזו לא טובה מבחינתו, והוא יודע את זה. קורנו שקול עוזר בהגנה, הנה הביתה והצלה גדולה של ברק לוי. המופני בוחן את הערנות של השוער המערך. הפעם בעיטה באמת טובה ומסוכנת ממש לזווית. יש הרבה זמן לאבו פאני לכוון, וברק לוי בעצירה גדולה, נשמע צריך פה גול. טוב, יש השראה מהמונדיאל, איפה אינסו כשצריך אותו? הנה הגבעה, זה כמעט נכנס פנימה. היה מזל גדול לברק לוי, ובינתיים חביבאלה מהצד השני. ניסיון של הפועל נוף הגליל להפתיע בהתקפה מתפרצת, אבל היא מקבלת רק כדור חוץ. עומר אצילי רוצה להכניע את ברק לוי, חברו הטוב מקבוצת הילדים במכבי תל אביב. עוד דרך לפרוץ בונקר. תראה איזה כדור נהדר. כן, עוד דרך לפרוץ בונקר זה דרך המצבים הנייחים, קרנות, בעיטות חופשיות. בהחלט. אביעד שילוח מבקש להקפיד על מקום הכנסת הכדור. לא צריך להיות קטנוני על מטר. באמת, אתה יודע. זה המאמן שבך? לא. זה לא? שמה, מטר לפה, מטר לשם, אתה יודע. כן, במגרש רחב ידיים, אתה יודע, בשונה מענפים אחרים, יש פחות משמעות לעניין הזה. אם זה קרוב לשער, אני מבין. עובדה שלא מקפידים, כן. אם זה קרוב לשער, אני מבין, אבל פה... וכך רחוק מהשאר. סמן אחר, לאבו פאני. 32 דקות כאן בגרין, עדיין ללא שערים. ינון אליהו.
חושב שלברק בחר היה ברור שהמשימה הזאת תהיה לא פשוטה, למרות העליונות של מכבי חיפה. שער אחד יפרוץ את כל העניין, אתה יודע. זר מנחם, מנסה בעיטה, פוגע שם בחביבאלה, לא, בבלבלו. טוב, עושה רושם, מכאן אנחנו רואים את מוטי מלכה, הוותיק עולה מהספסל. יגאל גולדשטיין מעדכן שכנראה כהינדה יהיה זה שירד. ראינו אותו ספג פציעה מוקדם יותר. מביס צ'יבוטה, צ'יבוטה, צ'יבוטה! עדיין עם הכדור! אלי מוחמד מחכה! הנה אבו פני, מי לוקח את הבעיטה? עכשיו הפועל נוף הגליל מצופפת. ותנסה להפתיע קדימה עם חבי בעלה שמקבל את המסירה מצ'קו. והינדה נע בכבדות על המגרש. ולבלו. שוב חבי בעלה. ננסה לעשות את זה לבד. סגירה מצוינת של אופרי ארד. וחבי בעלה נפגע שם. כמו נפילה לא טובה על הכתף או על היד. ואביעד שילוח מורה להמשיך כשחביבאלה על קר הדשא, כהינדה אומר לשחקני מכבי חיפה תוציאו כדור, וזה מה שעושה עומר הצור. כן, אבל הייתה שריקה של בעיטה חופשית לטובת מכבי חיפה. השופט היה צריך לעצור את המשחק ברגע שיש פצוע. הוא נתן למשחק להימשך, אבל טוב, שאלה יהיו הטעויות שלו. בוא. הנה, אני רואה של הנרי כהינדה מסמנים לו שהוא מוחלף, הוא לא רוצה לרדת? חביבאלה עכשיו נפצע. יגאל, ספר לנו מה קורה. צועק את אירי סנטמן להמתין עם החילוף בגלל שחביבאלה נפצע, אבל קהינדה לא יצא. אירי סנטמן ברגע האחרון מראה שיש לה את יכולות השוערת עדיין נמצאים, והיא דוחפת את קהינדה, הודפת אותו בחזרה לתוך תחומי המגרש, אבל אוכלנבוים אומר, זה החילוף. קהינדה יוצא, חביבאלה נשאר על קר הדשא, מיני פרסה כאן במגרש. קהינדה אפילו מספיק להגיד לעומר אצילי, מספיקים אולי להחליף כאן חוויות ממחלקת הנוער מכבי תל אביב. קהינדה מאוד מוכזב מהחילוף הזה, אפשר לראות את הירידה שלו. אני יכול לספר שקהינדה מגיע לאחר תקופה ארוכה שהוא לא שיחק, הוא עבר גם ניתוח לשחזור הרצועה הצולבת, הוא מתאמן מאוד בעצלתיים, מאוד שומרים עליו, ממש בצמר גפן, לכן ברגע שהוא חש בכאבים, ירון אוכנבום שרואה בו כמעין בן, אמר לספסל, מיד עושים חילוף, קהינדה בחוץ, מוטי מלכה במקום. מה, אני מאוד מופתע מהחילוף הזה, קהינדה לא רצה להתחלף, יכול להיות שהוא חטף חבטה, נראה לי קשיר לחלוטין, לא רצה להיות מוחלף, ואירי סנטמן הבינה פתאום שחביבאלה אולי פצוע. טוב, בלגן על הספסל של הפועל נוף הגליל, ומוטי מלכה על המגרש. מוטי מלכה שחקן נהדר, זכיתי לאמן אותו והפועל באר שבע. אני רק לא בטוח שמבחינת יכולת הפריצה זה לא לנרי קהינדה מול מכבי חיפה בהתקפות מתפרצות. כן, תשמע, אם קהינדה לא מספיק בכושר, אם קהינדה יכול להיפצע, אז באמת אולי כדאי לשמור עליו במשחק הזה, כי החשיבות של נוף הגליל היא בליגה בעיקר, אתה יודע. אני מניח ששחקן יודע האם הוא פצוע כן או לא. כן, אבל יש אחריות למאמן מעבר, אתה יודע, השחקנים זה ילדים צעירים, זה לא שיקול הדעת שלהם לשחק, לשחק, לשחק. אצילי, נתן את הכדור הזה, דוד, זאת תהיה קרן נוספת למכבי חיפה. אגב, ההתערבות של... אגב, קהינדה כבר בן 28, אתה יודע, בארץ שלה... זה שחקני כדורגל בני 28, הם עדיין ילדים. אבל זה שאירי סנטמן התערבה, זה בסדר גמור. זה התפקיד שלה. כי חביבאלה באמת שכה ו... שוב אצילי, מנסה לסובב את זה לרחוק, והפעם ברק לוי אומר לו, זה שלי. זוכרים את הכדור הקודם שפגע בעמוד הימני של ברק לוי. אבל צ'וקול היה לבד, הוא יכל לשחרר לו את הכדור, הוא לוקח את הזמן כאילו... הוא הולך עכשיו לגנוב זמן עד סוף המשחק, אנחנו דקה 36, חבר'ה, שחקו. כן, עוד 9 דקות עד לסיום המחצית הראשונה, תוכנית המשחק של ירון אוכנבוים עובדת. הגנה, הגנה והגנה. כן, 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 זה מה שרוצה לעשות הפועל נוף הגליל. טוב. ולבלום בא לסגור שם את אצילי, גם מוטי מלכה מגיע לעזור. אליהו. אני אגיד לך משהו על הגנה אחר כך. נחכה בציפייה. הרי. אליהו.
אני לא יכול להבין, גם כשהם משחקים הגנה, איך מאמן לא פותח את המחשבה, איך אני גם מתקיף מדי פעם. קצת אפילו. לכן אמרתי, אני מכבד הגנה, זה בסדר, זה הגיוני, אבל תמצא פתרונות גם להתקיף. לכן אמרתי שלנרי קיינדה צריך להישאר על המגרש. אבל ההחלטה כבר התקבלה, והחילוף בוצע, וזהו מוחמד אבו פאני, מכבי חיפה מחפשת שער ראשון. סן מנחם, אופרי ירד. הנה הצילי שבועט כדור. ונוף הגליל יכולה לקחת אוויר ולהירגע. שרדה גם את הניסיון הזה. מכבי חיפה תצטרך למצוא את הפתרונות, כי הפתרונות לשערים נמצאים אצל ברק בחר, לא בנוף הגליל כרגע. הם לא נראים לי כמו קבוצה שרוצה בכלל להתקיף. איך שאני אומר את זה, עכשיו הם יעשו איזה התקפה ויתנו גול, אתה יודע. אבל כדורגל הכל יכול להיות. אבל לפי דעתי, אם יש סטטיסטיקה של החזקת כדור, זה משהו באזור המטורף של 80-20 או אפילו יותר. צהוב לברק לוי על בזבוז זמן. זה היה לנו גם בקריית שמונה נגד נתניה, ששוער, אחד השוערים קיבל צהוב מוקדם. עכשיו הוא יכול לבזבז זמן חופשי בלי לקבל את הצהוב השני, אז הוא לא יקבל את השני. פעם אחת יקבל, לא יבזבז יותר. מתי יבוא היום שזה, שיעשו את זה? על בזבוז זמן. זה הפתרון להשתאות הזאת של ברק לוי, זה פשוט להוסיף זמן למחצית. אני חושב שגם הוצאת צהוב זה משהו שתורם את חלקו. אתה יודע, קולינה אמר בוא נוסיף זמן, ישחקו יותר כדורגל. אצלנו התרגלו לעניין הזה. שיבות המקביה, עלי מוחמד, ואל בלום. שיבות היה פנוי, פועל נוף הגליל מרחיקה עד לסן מנחם, שיודע ליבות לשער. מוחמד אבו פאני, שיבות, איזה כדור גאוני, אבו פאני, כן! איזה גול נפלא של מכבי חיפה, הצמד חמד יורה ופוגע, מכבי חיפה אחת, הפועל נוף הגליל אפס, 40 דקות חיכו הירוקים, ומוחמד אבו פאני משלים מסירת אומן של מביס צ'יבוטה. אז מוחמד אבו פאני מבקיע את השער, אבל צ'יבוטה עשה את הפעולה המבריקה. הוא קיבל את הכדור, הוא החזיק אותו שנייה, ואז שחרר אותו אחורה, נהדר. בעצם פתח לאבו פאני את כל השטח, ואבו פאני באחד על אחד על ברקמן. ברקמן הרבה יותר גבוה, אבל אבו פאני הרבה יותר זריז. ובתנועה אחת הוא עובר אותו ובועט לשער, בעיטה נהדרת. הפתרונות לשערים נמצאים אצל מכבי חיפה, אמרתי, וזה מה שקרה. פעולה אישית אחת של צ'יבוטה, אחת של אבו פאני, 1-0. אני לא רואה איך נוף הגליל חוזרת מזה. לא מבין איך שלחו את שטראובר לתוכנית של הבישול, נשלח את צ'יבוטה. הוא יודע לבשל הבחור. אבל הנה, הוא מספק סחורה. אתה אמרת לי היום, ודיברנו על זה בפריגם, גיא, זו ההזדמנות של צ'יבוטה להוכיח את עצמו. נכון. הוא עלה הרבה מאוד כסף, והוא לא תרם עד עכשיו משהו מי יודע מה, והוא יצטרך לקבל דקות. הוא שחקן שיודע לשחק כדורגל, תשמע, אבל להשתלב במכבי חיפה זה לא דבר פשוט. מוחמד אבו פאני, כבש העונה פעמיים בליגה, יש לו את שער הבכורה בגביע המדינה בעונה הזו, והנה סן מנחם שלוקח את הכדור למוטי מלכה. הרבה זמן גיא משפטי. לא, אירועים משפטי, לא פגש את הכדור. עכשיו יש למכבי חיפה את הזמן שלה, היא לא לחוצה, היא צריכה למצוא את הפתרונות שוב, להבקיע שער נוסף כדי להיות רגועה. ואני חושב שהמחשבה הבסיסית של ברק בחר הייתה נכונה, מכיוון שזה משחק ראשון וזה גביע, והוא לא ידע בדיוק מה נוף הגליל תביא. יש לו שחקנים מחליפים, הוא הלך על בטוח מבחינה אחורית, עם עוד שחקן אחורי. הוא ירד לינון אליהו ש... ישר כדור אל תוך הרחבה, דין דוד לחוץ. האכזבה הגדולה היא נוף הגליל. באמת, אני יודע שהיא מתמודדת מול קבוצה שהיא אימפריה, אבל אפילו אין לה שמץ של מחשבה על התקפה. וזה לא נכון, זה לא נכון. אנחנו לא רואים מהם כמעט כלום, באמת. גם מבחינה הגנתית, יש להם הרבה שחקנים בהגנה, אבל רוב השחקנים של מכבי חיפה די חופשיים. אביס צ'יבוטה שבישל פעמיים העונה בליגה, זוכר גם לבישול בגביע המדינה. מכבי חיפה ביתרון.
הנה ההצגה של אוהדי מכבי חיפה, עכשיו כולם קופצים פה להתחמם קצת. שמע, הם חיכו, והאמת שקרקע צריך להתחמם. כן, כן. גם אני קופץ לי פה בעמדה. אתה, כן. אתה קופץ כשאתה עטוף בצעיף. כן. חביבאללה. נו, זה לתוך הרחבה. הנה הטעות, אבל חביבאללה לא ערני. יכול היה לנצל את הטעות שם של רמי גרשון. עוד ניסיון. מי יגיע? איפה משפטי? איפה השחקנים של הפועל נוף הגליל שהתנפלו על הכדור הזה? גם משפטי היה צריך לצאת לכדור, הכדור היה גבוה. חביבאללה קיבל כדור בתוך הרחבה, הייתה שם טעות. הוא רק לא עצר את הכדור כמו שצריך. משפטי רשם שתי הופעות העונה בליגה. אני יש פה שטר עכשיו. אצילי לאינון אליהו. לא חיכה, עשה את זה בנגיעה אחת. עושה עבודה יעילה בעמדת המגן הימני. אבו פני, כובש שער היתרון של מכבי חיפה בדקה 40. הכי טוב במכבי חיפה, אבו פני. הוא גם בעד כדור נהדר לשער היום. הוא יוצא מהכלל. הנה אצילי, בועט טוב! וברק לוי מצליח להדוף לקרן. עבודה טובה של ברק לוי, שחתום לפחות על שתי הצלות גדולות הערב. כן, זה יפה. אצילי נותן כדור על דין דוד וממשיך בתנועה ובועט בעיטה מצוינת. שני החבר'ה הללו היו חברים טובים מאז קבוצת הילדים של מכבי תל אביב, והיום בשני צידי המתרס. האם אצילי יכניע את ברק לוי? סיכויים טובים. הנה כדור הקרן של אצילי שמטייל שם בתוך הרחבה. דין דוד הופך את זה, לא, זה אסן מנחם שהפך, והפועל נוף הגליל מנסה להפוך משהו במשחק הזה. אין להם מה להפסיד לנוף הגליל, שחקו קצת יותר התקפי. קרובים לדקה 45, אבו פני על קר הדשא. ומכבי חיפה תבצע טיפול במוחמד אבו פני. אתם מוזמנים לבחור את המצטיין. מתכוננים למשחק? עכשיו בדומינוז ארוחות כדורגל סופר שוות החל מ-49 שקלים ו-90. דומינוז פיצה, מרינה ואביב, לא צריך לריב. מצטרפים לכרטיס האשראי פלייקר והופכים את הגניון שלכם לטיסות. בן המשקאות, רשת משקאות בפריסה ארצית. מאזדה 2, יש בה כל מה שמדהים במאזדה. החלה המחירה לרישוי 2023. כן, ירון אורחנבוים, אתה אמרת, צריך למצוא כאן את הדרך ההתקפית של הקבוצה שלו. קצת, קצת, לא הרבה. אני מבין שנוף הגליל צריכים להגן פה. כן. קצת, משהו. אנחנו מתקרבים לתוספת זמן למחצית הראשונה. תוספת הזמן תהיה בת 3 דקות, אבל נייל עודה יניף כאן את השלט. אבו פני חזר לעצמו, הייתה לו תקופה פחות טובה, הוא ממש ממש נראה טוב. הוא מחכה לקבל את האישור לשוב אל קר הדשא אחרי הטיפול. אגב, 3 דקות זה מעט מדי. היו פה פציעות, בזבוזי זמן. בזבוזי זמן, אפרופו מונדיאל. קולין היה כאן, הוא היה פותח זוג עיניים מפחידות. מבטיח לך שזה שווה עוד 3 דקות על בלייד. היינו מגיעים ל-6 בשקט. דייוויד ווי. חביבאללה. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. צילי, לאבו פני, אני מניח שתהיה עוד תוספת לתוספת ככה בקטנה. אני מניח שברק בחר יגיד להם שחייבים להבקיע את השער השני. כדורגל זה משחק מוזר ויכול גם להתהפך, אפילו שהמגמות נראות ממש קיצוניות.
רק 1-0 למכבי חיפה. אבל הדברים יכולים להשתנות כאן במהירות. למען השקט הנפשי של אוהדי מכבי חיפה וברק בחר, הם צריכים עוד שעה. שמע, וזה מאוד מרשים. ראינו אתמול את העידוד המסיבי של אוהדי מכבי תל אביב באקו מול הפועל אום אל-פחם. הביאו 1,500 צופים. מכבי חיפה מביאה לכאן את האוהדים שלה. הנוכחות הזו של האוהדים עושה חגיגה מגביע המדינה. פשוט תענוג. רק שימשך ככה עם הקהלים ושלא תהיה אלימות בין הקהלים של הגדולות. שיעבור בטוב. כן, כן. החוויה אמורה להיות מענה. הנה יונתן לוי. לגוטי. נאור אבודי. להזדמנות האחרונה של הפועל נוף הגליל לייצר כאן התקפה. זהו, עודי צ'קול. מדלג יפה. עדיין שקול, נופל, אביעד שילוח לא שורק. אביעד שילוח לא שורק, והוא היה בפוזיציה לא רעה. לראות האם הייתה שם עבירה על עודד שקול. בוא נראה, תכף נראה אם הפוזיציה נתנה לו להחליט. אני מכאן ראיתי עבירה, אבל אתה יודע, אנחנו משהו כמו 100 מטרים משם, והמחצית הראשונה מסתיימת. הנה הכדור שמגיע לצ'קול, סן מנחם, שם רגל, דורך עליו, זה פנדל חד וחלק. צודק. יש פה פנדל. יש פה פנדל. איפה אביעד שילוח? אביעד שילוח חשב שאין פה פנדל והוא טעה. שמע. טוב גיא, הסיכום שלך למחצית הראשונה, אביעד שילוח מחייך, אתה פחות, אבל מכבי חיפה יכולה לחייך. לא, אני מחייך, הכל בסדר. יש פה טעות של השופט, טעות קריטית, אבל קשה לו לשרוק מול מכבי חיפה שהיא אימפריה. אתה מבין? זה, אין מה לעשות, זה נמצא לו בראש. אם זה היה הפוך, היה שורק, דרך אגב, אבל אלה טבע הדברים, זה קורה בכל העולם. מכבי חיפה... חבל שזה קורה. בסדר, אבל זה טעויות קורות. זה לא שהוא לא ישר דרך. הוא בא ממקום ישר והוא טעה. אבל... מכבי חיפה קבוצה איכותית הרבה יותר, וראינו את זה במגרש. נוף הגליל בא רק להגן, אין לה את היכולת באמת להתקיף לאורך, לעשות הרבה התקפות. היא ניסתה פעם או פעמיים, חוץ מהמצב הזה של הפנדל שהיה צריך להישרק, לא היה הרבה. מכבי חיפה היו לה מעט רעיונות בחלק הקדמי. רעיון אחד בין שיבוטה לאבו פאני הוביל לשער, ובוא נקווה שזה יימשך ככה. ואתם תבחרו את המצטיין. אל תחכו לדקה 99, ארוחות מונדיאל החל מ-99 שקלים עכשיו בפיצת. ג'רי, לייטס! ג'רי FX קרוסאובר קופה. מונבלן, סופר פרמיום וודקה. LG OLED, טלוויזיה תעלות מספר אחת בעולם, במהדורה מיוחדת לצפייה בגביע העולם. אצלנו מחצית, מכבי חיפה מובילה 1-0 משער של מוחמד אבו פאני על הפועל נוף הגליל בדקה 40. נצא לכמה הודעות, עוד מעט תחזור, נראה עוד כמה שערים, נסכם את המחצית הראשונה ועוד כמה עניינים שיקחו אותנו אל תחילתה של המחצית השנייה. מה שתגיד. מחצית כאן בנוף הגליל, 1-0 למכבי חיפה להפועל נוף הגליל. באמת שמכבי חיפה עבדה קשה עבור השער הזה, אבל שער יפהפה עם בישול נפלא של מאביס צ'יבוטה, והכל מתחיל עם הוקרת תודה לראובן גל, הלו בובי שפרש אחרי כמעט שני עשורים ומונה להיות המנהל הלוגיסטי של הפועל נוף הגליל, ואז מכבי חיפה התחילה לעבוד. כן, במעמד צד אחד אפשר לומר, הכיוון היה ברור, מכבי חיפה מתקיפה, נוף הגליל מגינה, הטקטיקה של נוף הגליל הייתה להגן בלבד, כמעט ולא הצליחו לצאת, אולי פעם, פעמיים. בסופו של דבר מכבי חיפה הצליחה למצוא את הפתרונות לסוג של הבונקר הזה, דרך אבו פאני וצ'יבוטה. אבו פאני עוד לפני זה ניסה שתי בעיטות מאוד טובות לשער, פה הבעיטה מסוכנת יותר, שברק לוי בעצם מצליח להציל. בקרנות למכבי חיפה, כולל אחת שפגע בקורה, זאת הייתה המגמה לאורך כל המחצית הזאת. בסופו של דבר, הנה המבצע הזה בין אבו פאני לצ'יבוטה, שמחזיק את הכדור לשנייה, נותן לו להיכנס, אבו פאני באמת בכדרו יוצא מהכלל. מה עוברת ברקמן כמו מים. כן, כי הגובה של אבו פאני לעומת זה של ברקמן זה פחות או יותר חצי, ואבו פאני הרבה יותר זריז. ברקמן לא יכול להתמודד מול עבודת הרגליים הזריזה של אבו פאני והביטה הזאת עוצמתית, ורק לוי לא יכול לעצור, אף שוער לא יכול לעצור.
היו עוד כמה מצבים, מציל להתעורר לקראת סוף המחצית בפעולה אחת טובה. שתי הצלות נהדרות של ברק לוי. כן, ברק לוי יש לו משחק טוב, אין ספק. ופה בא הקטע הפחות נעים, צ'וקול נכנס לרחבה, יש כאן עבירה בתוך הרחבה. זה פנדל חד וחלק. כן, יש פה דריכה, אם היה פה ור, היה פה פנדל. מפתיע שהשופט לא ראה, חבל. אביעד שילוח מוכן לפתיחתה של המחצית השנייה. יוצאים לדרך, הפועל נוף הגליל בפיגור 1-0 כאן מול מכבי חיפה. סיבוב ח' בגביע המדינה, 32 האחרונות. מכבי חיפה רוצה להשלים את המשימה הערב ולעלות לשמינית הגמר, אבל יש עוד 45 דקות ואנחנו יודעים שהגביע עם החוקים שלו ומי שלו מכבי חיפה, מכבי חיפה רוצה את החוקים שלה, לא את החוקים של הגביע. רוצה לעלות וזהו. עדכונים שלך, יגאל גולדשטיין. אין שינויים, אין חילופים בשתי הקבוצות, ומכבי חיפה ממשיכה באותו מערך, אבל כמובן לאחר העובדה שקאינדה הוחלף, אומר ברק בחר וגיא צרפתי לקורנו שהוא יכול לתקוף יותר, וסן מנחם יימשך קצת יותר לקו. בכלל במכבי חיפה מבקשים עכשיו סבלנות, אומרים שנוף הגליל תנסה לצאת קדימה, תרפז את השוויון, וזאת תהיה הזדמנות לכבוש את השני ואת השלישי. מן העבר השני בנוף הגליל עסוקים בעיקר בהחלטה של שילוח שלא לפסוק לכדור עונשין ב-11 מטרים. לזכותה הם מאוד מאוד כועסים גם בירידה לחדרי הלבשה, ראינו גם את הקפטן יבגני ברגמן אומר לשופט הרביעי, נא אלודה, מה אתם עושים? אחד מאנשי המועדון אפילו אומר, אתם צריכים ללכת עם צעיף ירוק. כמובן כעס גדול כאן בנוף הגליל. כן, אפשר להבין את הכעס שלהם, הכעס שלהם מוצדק בהחלט. אביעד שילוח כיפח את הפועל נוף הגליל. כן, אני מסכים על הכעס, עם הכעס על השופט, אבל שהשופט ילך עם צעיף ירוק זה אמירה לא נכונה מבחינת נוף הגליל, כי היא מקבלת הרבה שחקנים ממכבי חיפה. הנה הבודי, מכניס שם כדור, יש נפילה, והפעם אביעד שילוח מורה להמשיך. מוטי מלכה תופס את הראש, אבל זה נראה כמו התחזות של מוטי מלכה. כן, זה הוא בנה על הפנדל שלא נשרק, הוא חשב שאולי הוא פה יכול למשוך איזה פנדל. ככה זה נראה. כן, גם פייר קורנו שם, עוד שספק שם דריכה. יחד עם זה, מכבי חיפה צריכה להיות מוטרדת לגבי היכולת שלה, כי היא מסוגלת לשחק הרבה יותר טוב, כבר ראינו. בוא נראה שוב את מוטי מלכה שמקבל שם את הכדור. אפשר לעבור הלאה. אבו פאני. עוד מעט נראה שוב את הספק נפילה של מוטי מלכה, אבל אנחנו עם ההתקפה הזו של מכבי חיפה. גרשון, סן מנחם, קורנו, עלי מוחמד, פאני מנסה את הכנסת הכדור הזו, סגירה טובה של הבודי, הנה טווה, ציט שם במאבק, הצילי, נותן טוב לקורנו, ניסה ליישר כדור למרכז, וזהו מביס צ'יבוטה. ההתקפה עדיין לא הסתיימה, יש שם את הראש של גוטי. הצטרפות טובה של ינון אליהו. סן מנחם, שחרר את הכדור הזה לאלי מוחמד, הולך על מסירת עומק לאצילי. אצילי רואה את ההצטרפות של ינון אליהו, זה יכול לעלות משם. ינון אליהו מסדר קרן, ואביעד שילוח אומר, אין פה מגיעת יד, גם אם הייתה, הוא לא שורק לכדור עונשין מה-11 מטרים. רן, תראה כמה עבר עוזר לשופטים. זה פשוט מדהים. כן, זה נראה כמו נגיעת יד מכאן, אבל לא בטוח שזאת נגיעת יד שמחייבת שריקה לכדור עונשין ב-11 מטרים. אין פה ניסיון להשתמש ביד. ניסיון שם, אתה יודע, יש פה תנועה טבעית של הגוף. אני לא הייתי שורק על זה לפנדל. העניין של הפרשנות של התנועה הטבעית או לא טבעית, זה תמיד מצחיק אותי. מה זה תנועה טבעית? יד זה יד.
ממש כזה, ששחקן עושה סיבוב, אתה יודע, הוא משתמש בידיים לאזן את עצמו. בסדר. אבל, כן, יש דברים לא מוחלטים בחוקת הכדורגל. אבל עבר פותר הרבה דברים. זה נכון. הנה הציל, החל מרבע הגמר, שם יהיו מפגשים כפולים, יהיו שופטי מסך, הכדור הזה עולה, איזו הזדמנות! אבל הכדור הזה, על השער, ינון אליהו. יופי של ביצוע, או, זה כדורגל, אפילו שלא הצליח לו. זה הנהדר. כן. בוא נראה שוב את מוטי מלכה באותה ספק נפילה בתוך הרחבה של מכבי חיפה, מקבל שם את הכדור מהבודי ונופל, פשוט נופל. אחלה מוטי. כן. שחקן נהדר, אבל לא הייתה עבירה. צריך לעבוד על היכולות התיאטרליות. לא, לא, בחור מקסים. הייתה נגיעה, הוא ניסה לנצל את זה. סן מנחם, נצר אצל צ'קול, תחת סטופ של קורנו ויש שם מבדל. שש דקות במחצית השנייה, רמד אבו פאני דקה 40, בשער היחיד במשחק עד עתה. חיפה חייבת להמשיך ולהתקיף ולנסות להפקיע את השני, כי אם זה יימשך עם 1-0 לקראת הסוף, אז היא תלחץ. בלה עשה את איבגי, הזכרנו את אלה שגדלו, עברו במכבי חיפה, יש על הספסל את תומר בוסקילה, את נבו שדו שמושל ממכבי חיפה להפועל נוף הגליל, יש את אורית סעדון שגדל במכבי חיפה, את ג'וליאן שלופה שהגיע ממכבי חיפה. מכבי חיפה באזור הצפון מספקת שחקנים להרבה מאוד קבוצות. הרבה מאוד קבוצות. אפולה היא למעשה... היום אפולה היא הקבוצה... קבוצת בת, כן, קבוצת בת, כן. בעבר זו הייתה הפועל נוף הגליל. וגם פה יש מקבץ גדול של שחקנים, ובכלל בכל הקבוצות פה באזור. מכבי חיפה שולטת לגמרי באזור הצפון. חמד פני, לא ראינו את דין דוד מגיע להזדמנות של ממש, ניסה לייצר לעצמו כמה מצבים. לא, סביבו יש כל כך הרבה שחקני הגנה, תשמע. אגב, העדכון מהיהודה א' אשדוד הופכת לכדור עונשין מה-11 מגיעות עולה ל-2-1 על הפועל באר שבע. מאוד מפתיע. הכדור הזה יוצא לחוץ. המשחק שם משהו כמו 6 דקות לתוספת הזמן. מאוד מפתיע, תוצאה מפתיעה. באר שבע אמורה להיות הרבה יותר טובה מאשדוד. אגב, אנחנו מקבלים עדכון שזה פנדל מאוד גבולי שנשרק לזכותה של ממסם וחשדוד. תוכלו לראות את זה במהדורת הלילה של חדשות הספורט. חמד חמודי קנן כבש את ה-2-1 לזכות ממסמך אשדוד. נון אליהו. פני. שיבוטה. חפש לראות שחקנים בירוק שעושים את התנועה, והנה הכנסת הכדור שלו לדוד החוץ. הכנסת כדור לא רעה, לא רעה. שיבוטה אוהב את השטח, הוא אוהב את האחד על אחד, שיש שטח מאחורי ההגנה, הוא אוהב לקבל את הכדור בשטח, ובצפיפות הוא מתקשה, אבל פה הוא מכניס כדור יפה. כן, ואין הבדל של דין דוד. זוכר את מביס צ'יבוטה בקבוצת הנוער של מכבי תל אביב, היה אחד השחקנים השמחים כשהיה בחור בן 18. יש שם פציעה של דין דוד. כן, נפילה לא טובה שלו. שיכולה בהחלט להטריד את מכבי חיפה. כן, תבחרו את המצטיין,
ההזדמנות שלכם לזכות בשובר מתנת. רמינגטון, רמינגטון, רמינגטון! איזה טורבוסט! לעוצמה ומהירות, בהתאמה אישית לשיער שלך. יש לך רגע? תראה מה עושה המנייה שלך. אינטראקטיב ישראל, אפליקציית המסחר הטובה בעולם. איזו הצלה! עוברים למזגן ירוק של אלקטרה ושומרים על הכדור. שוב הלך הבלה? במימון ישיר מוצאים לכם רכב בהחזר חודשי נוח. מימון ישיר. לא חסרים פצועים למכבי חיפה. כן. ושכל שחקן על הדשא גורם לדאגות בליבו של ברק בחר. דין דוד שחקן חשוב מאוד. מה, ינון אליהו שהגיע ממכבי פתח תקווה, אתה יודע, הרימו גבות, מה פתאום מכבי חיפה, אבל מגן ימני כשחקן משלים, תוספת מאוד טובה, והנה אנחנו רואים שיש חוסר בשחקנים ויש פציעות, ינון אליהו בהחלט עושה את העבודה שלו בצורה טובה. האמת, ציפיתי ממנו ליותר. כן? כן, הוא שחקן מופשר. לא בא מספיק לידי ביטוי. יש לו יכולות התקפיות מצוינות, קצת זהיר. מאוד בטוח בכדורי הרוחב שלו, אני אוהב את מה שהוא עושה בכנף ימין. מתוך הערכה אני מצפה ליותר. כן, כן, ברור. שם מנחם. החוק מאוד במסגרת. 11 דקות במחצית השנייה. קצב איטי. זה קצב שמתאים לנוף הגליל. אבל אין קצב איתי לקהל של מכבי חיפה, אגב. הם באותו קצב. הם באותו קצב. ברקמן. נור לבלבלום. עכשיו הבודי. פרנצי פיירו עומד להיכנס במקומו של דין דוד. לחץ טוב של עודד שקול. הכדור הזה לצ'י בוטה, אבל אצילי מקדים אותו. עומר אצילי מנסה את הביתה. לא מתאים. שיקול הדעת פה לא היה נכון. הוא לא היה יציב מספיק כדי לבעוט ביתה עוצמתית. יכול אולי לתת פס. כן, פיירו ייכנס, יתפוס את מקומו של דין דוד. החילוף הראשון הערב של ברק בחר, זה גם ההזדמנות שלכם לבחור את המצטיין. פומה, the future is here. המהדורה המיוחדת למונדיאל 2022. Faster football, פומה. דובינסקי דיגיטל חוזר, עד 50% מימון, ללא ריבית וללא הצמדה. שיחקת פעם כדורגל עם 90 שעות. ג'ו בדלק, הקפה הכי טוב בדרך. פרנזי פיירו יוכל להכניס לקורות החיים שלו הופעת בחורה במפעל הגביע בישראל. 5 שערי ליגה לחלוץ הנהדר שעזר למכבי חיפה לצלוח בצורה מרשימה את מוקדמות ליגת האלופות העונה. בטוח שהוא יכניס את זה לקורות החיים שלו, אין ספק. שמע, בינתיים זו עונה לא רעה בכלל עבורו. יש שציפו ממנו אולי קצת יותר בליגה אחרי הפתיחה הסוערת שלו במוקדמות של הצ'מפיונס ליג. שמע, משחק בליגת אלופות. כן, זה אומר את הכל. יד שילוח עם הצהוב לצ'יבוטה. כל התנועות האלה עם הידיים מיותרות. צ'יבוטה לא עשה עבירה פה. הוא צודק. הוא צודק, אבל... כן, כן, הוא צודק. אבל התנועות האלה של הפנטומים הזה... פחות למגרש הכדורגל. אנשים שעשו קריירה מהתנועות האלה. יכול לקנות לך שמות ארוכים. רשימה ארוכה. היו שם גם שמות ארוכים. Thank you.
שבהם שייקה אופיר זכרו לברכה. טוב, זה... הפנטומי על. לא כדאי להכניס את זה למשחק כדורגל, כי שייקה אופיר מגיע לו תוכניות בפני עצמו עליו בלבד. אבל תמיד כיף להזכיר אותו. לא תראה למד אצל מרסל מרסו המיתולוגי. אמרת שלא נפתח את זה. לא, לא. ולבלום. לגוטי. צ'קול. טווה. כדור הזה של הבודי. קורנו לוקח. ומקבל בחזרה. פיירו עם התנועה לעומק. הנה צ'יבוטו. מה זומם, מה בסצ'יבוטו מבשל שער היתרון של מכבי חיפה? כלום. שוב, הוא צריך את השטח, השטח הגדול. והנה אבו פני שיודע לחלץ כדורים. מספר אחד אבו פני. ומכבי חיפה מתחילה מחדש. אני מוחמד. אלי מוחמד היה משדרג את המשחק שלו גם בניסיונות כיבוש מרחוק ומאיים על השער. אז הרינו, רואים אותו בטלוויזיה, כן, בליברפול. כן, כן. אתה צודק. זה האלמנט שכל כך חסר במשחק שלו. אופרי ארד, מחזיר לה, מופני. מופני. תמי חיפה במסירות על מה? 10 מטרים רבועים? צפוף. כל מרכז ההגנה של נוף הגליל בנוי בעצם מכל הקבוצה, אז הם צריכים ללכת לאגפים. סן מנחם, מרים ראש, אין לו אופציית מסירה, קורנו לאבו פני. אין תנועה של שחקני העומק, עכשיו פייר קורנו עושה שם את התנועה. זה כדור חופשי, ושימו לב הראש של פיירו בתוך הרחבה. כן, יש עבירה לא חכמה בכלל, כן, בסף הרחבה. זה בעיטה חופשית מאוד מסוכנת. שחקן ברגל ימין יכול לתת את זה ישירות לשער. בכל מקרה תהיה שם ערבוביה של שחקנים, זה יכול להפריע לברק לוי. גם מצילי שם עם רגל שמאל, גם אבו פני עם רגל ימין. בואו נראה. מי זה שידאג במסירה? זה, אני הייתי מכניס את הכדור פנימה ממש לכיוון השם. חזק בגובה הראשים. שימו לב לצ'יבוטה, שנמצא שם פנוי לחלוטין על קו ה-16. והכדור למסגרת ברק לוי לקרן. נורא. יש שם התנגשות. רק לוי ספג אחרי העדיפה הזו, בזמן העדיפה הזו. גם יונתן לוי על קער הדשא. כן, יש שם מפגש ראשים, כן. לא פשוט, לא פשוט. ושניהם מקבלים טיפול, אתם יכולים לבחור את המצטיין. יונתן לוי מתאושש. אלק SUV צריך חילוף במחצית. SUV אמיתי זה רק 4x4. סוברו. פומה, the future is here. המהדורה המיוחדת למונדיאל 2022. Faster football, פומה. אתם יודעים את הצבעים של כל המועדונים, אבל איפה הפנסיה שלכם, אתם יודעים? ארצ'ולר שחם פנסיה. נגמרה המחצית? דברו איתנו. דור 5 של גולן טלקום, החבילה המשתלמת בישראל. הנה קרן של עומר אצילי עם הסיבוב הזה. ברקמן. מרחיק. קרן טובה, מסוכנת. גם במחצית הראשונה הייתה להצילי קרן אחת שפגע בקורה. אבל איפה הגול השני, רן? אומרים לי שהוא פה באוויר מלמעלה, מסתובב. עדיין לא נחת. מכבי חיפה, שום דבר לא בא לה בקלות במשחק הזה, וצריך לפרגן להגנה היעילה של הפועל נוף הגליל. והנה פיירו, ברגע חששתי שאני אנכס אותם בפרגון הראשון, זה לא קרה.
זה שנוף הגליל עושה הגנה עם הרבה שחקנים, זה ברור וזה הגיוני, אבל מכבי חיפה, אנחנו מצפים ממנה למצוא פתרונות לדבר הזה. יש עוד יותר מ-25 דקות עד לתוספת הזמן. יש פה חבר'ה עם חולצות קצרות, די לוי, ביציע. יש פה גם כאלה בלי חולצות בכלל. כן, גם כאלה. נדיר הערב, אבל יש גם כאלה. אנחנו מסתכלים על זה, נהיה לנו קר. רק מלחשוב על זה נהיה לי קר. הנה איבוד הכדור, אבו פני לפיירו, מהר מדי במסירה הזו. הייתה שם טעות של יונתן לוי. בעיקרון המסירה הזאת מסירה נכונה לחלוץ שעושה תנועה אלכסונית, אבל הייתה שם סגירה טובה על פיירו והוא גם לא הבין. הוא טוב של ברק לוי עד לצ'קול. לדעתי הוא עצר את הכדור עם היד. קורנו, אלי מוחמד, יש עבירה על קורנו, וזה גם יהיה כרטיס צהוב או לא? יש לו צהוב. יש צהוב. שלוף רצה לשלוף, ואז נזכר שהוא כבר שלף לו בדקה ה-25 כרטיס צהוב, והוא העלה את היד בחזרה. זה נכון, אבל אנחנו רואים גם במונדיאל, וצריכים לקחת את זה אלינו. לא, משחקים שיש, שיהיו 10-11, זה קצת בעייתי, זה הורס טיפה את המשחק, צריך להיזהר עם זה, אם באמת היה פה, זה הצהוב הראשון, כן. מוצדק לגמרי על גבול האדום, כן, מצד האדום. ופה זה עבירה שהיא גבולית, עדיף להשאיר את השחקן על המגרש, אנחנו לא אוהבים משחקים של 11 מול 10, זה הופך את המשחק לשונה, זה... אני פחות אוהב. אני אחלוק עליך בעניין הזה רק בדבר אחד, אם יש פה עבירה שמודעת, מונעת התקפה של מכבי חיפה, זה צהוב, וזו הייתה עבירה ששווה צהוב. אני חושב ששופט לא צריך להיות פנקסן, זה הכל. בסדר, אבל אתה יודע, אני גוזר את זה מהמגמות מהמונדיאל פשוט, ולא... הנה הכדור החופשי של מוחמד אבו פני או של עומר אצילי. אבו פני משאיר, אצילי ניסה את המסירה, ועכשיו ברקמן מנסה להפגיע. כן, ראה את משפטי רחוק משהו כמו 30 מטרים מהשער שלו. זה נחשב בסטטיסטיקה? בעיט על השער? אני חושב שסטטיסטית כן, אולי אפילו למסגרת. יש מצב. אורית סעדון עומד להיכנס. הנה הכנסת הכדור, יונתן לוי לקרן. כדור טוב. גם אורית סעדון שייכנס, גדל במחלקת הנוער ושיחק בקבוצת הנוער של מכבי חיפה. עכשיו החילוף, יגאל גולדשטיין עדכן אותנו. צעדון נכנס לקומו של נאור אבודי, בעצם עובר להיות שחקן כנף, יכול לשחק בעמדת הקיצוני השמאלי. ואורי צעדון זה סיפור, כי כבר חודש שהוא בעצם כבר היה רגל וחצי מחוץ למועדון, קיבל הוראה לא לבוא לאימוני, בא, היה מתאמן באופן חלקי, לפני מספר ימים קורא לו ירון אוכל בו, אומר לו אני צריך אותך למשחק הזה, ובכלל אתה חלק מהקבוצה, והנה הוא כאן חוזר בכלל אוכל בו, ואירי זאטמה מנסים קצת להרים את השחקנים, מבקש להם צאו קדימה, בואו ננסה לחזור למשחק הזה. תודה יגאל. אז אורי צעדון נכנס, שאנחנו בדקה 68, זאת ההקבעה, ברק לוי עודף את זה, בואו נראה אם הפועל נוף הגליל תוכל לפתח כאן התקפה מהירה ואולי אפילו להפתיע. צעדון נותן כדור טוב, הנה ההזדמנות של מלכה, והכדור הזה עם צ'קול שלא מוצא את הרשת. הייתה פה הזדמנות נהדרת שמתחילה עם אורי צעדון, צ'קול היה חייב להיות הרבה יותר מדויק שאין שוער בשער. צעדון מאוד מהיר, מאוד מהיר, אנחנו ראיתי אותו כבר כמה פעמים, חשבתי שהוא יתפתח יותר טוב. הוא עשה פריצה נהדרת, חתך את כל ההגנה. ההגנה של מכבי חיפה לא מאורגנת, הפס שלו נהדר, וזה עם מוטי מלכה עוד שנייה אחת הוא שם מצליח לשחות פנדל. כן, אמרתי לך, מוטי מלכה לא שחקן מהיר, הוא גולר, הוא היה יותר מהיר, הוא היה יותר מהיר, כהינדה היה יכול לעשות כאן פלאים, אבל זה כבר שייך לעבר. כדור החוץ של אורי צעדון, שילוח אומר לו, תתקרב עוד לדגל הקרן. הנה מאור לוי מתכוון להיכנס, וזה נכון, כי מכבי חיפה איבדה קצת... אין לה מספיק רעיונות, היא צריכה עוד שחקן במרכז. עניות דעתי. דור הזה של טווה. אני
מחזיקת הגביע הפועל באר שבע, זו שניצחה בגמר העונה שעברה את מכבי חיפה 3-1, מודחת. הפתעה ענקית. היא מפסד 2-1 לממסמך אשדוד. הפתעה ענקית. אצלנו 70 דקות. דקה 80, שחר הירש מעלה את הפועל עפולה ל-1-0 על הפועל תל אביב. עפולה קבוצה איכותית. היא לא כל כך מצליחה בליגה, אבל בליגה לאומית, אבל היא קבוצה טובה, מסוגלת להפתיע. אגב, שריף קיוף, השוער של המושל ממכבי חיפה, היו דיבורים על כך שאולי הוא יחזור בחזרה לקבוצה בכדי לפתור את בעיית השוער. יש הרבה עניינים שקשורים בפציעה של ג'וש כהן. עוד מעט מאור לוי עומד להיכנס במכבי חיפה. 20 דקות לתוספת הזמן. הכדור הזה לסן מנחם. איזו הזדמנות הייתה כאן להפועל נוף הגליל. קורנו. כדור מצוין לצ'יבוטה. מביס. מיישר את זה, וברק לוי עושה עבודה מצוינת בין הקורות. כן, הוא ניסה לבעוט כאן צ'יבוטה, ואני לא חושב שזה היה נכון. אצילי עמד שם ברחבה לבד. כן, אז יש שינוי במערך של מכבי חיפה, מאור לוי יחליף את קורנו. זו הזדמנות שלכם לבחור את המצטיין. תזכו בשובר מתנת. Only heat infinity from Colombia. The gold standard in warmth. 86. בירה הולנדית חזקה. עכשיו במהדורה מוגבלת. פומה, the future is here. המהדורה המיוחדת למונדיאל 2022. Faster football. פומה. IBI Smart. הצטרפו עכשיו וקבלו הנה ההגבהה, כדור מסוכן. מכבי חיפה לוחצת בכדי להשיג כאן אחריים שער שני. צריכים לראות אם החילוף הזה לא עשה שינוי מערך. אני מניח שהוא גרם לשינוי מערך. מופני. חביבאללה, יש עליו עבירה. יהיה פה כרטיס צהוב. מאור לוי שנכנס עכשיו. זה מאור לוי. טוב, אספק טוב. דקה אחת, צהוב אחד. כן, פחות מדקה על המגרש. כן. הוא יצר מתפרצת. אנחנו רואים שצ'יבוטה, המערך לא משתנה. צ'יבוטה עובר לשחק בכנף השמאלית במקום קורנו כמגן, אפשר לקרוא לזה שחקן כנף, ובמרכז המגרש עכשיו יש למכבי חיפה שלושה שחקנים. מאור לוי מצרף לאבו פני ולמוחמד, קצת יותר קדימה, קצת לפני שניהם. הנה, עכשיו זה מסתדר עם סן מנחם כמגן שמאלי. יש פה גמישות במערך. כן. בינתיים צ'קול מקבל את זה. צ'קול טוב. צ'קול, סייקו בצעדו. צ'קול במשחק טוב. היחידי שמראה יכולת אישית. הוא גם זה שהוכשל. פועל עפולה, נזכיר שוב, מהמקום התשיעי בלאומית, מובילה 1-0 על הפועל תל אביב. קרן להפועל נוף הגליל. לא היה קרן, לא הייתה קרן. הכדור יצא, הייתה שם איזושהי דחיפה של מאור לוי, הכוון לא אמר כלום, השופט ביד שילוח אחורה על כדור קרן. וצ'ק הולך ביה. איפה ברקמן? ברקמן עולה. משפטי במקום. מכבי חיפה לא תרצה להיכנס פה להערכה. ואני אומר שוב, ככל שהדקות יימשכו והמשחק יתקדם, היא תילחץ יותר ויותר מלספוג את השער הזה שיגרור אותה להערכה. עדיף לה להבקיע שער, לנסות, אבל אין לה רעיונות, אין לה רעיונות מספיק טובים היום. צריך לזכור שזה מאוד קשה מול הגנה כל כך צפופה. עלי מוחמד.
אליהו. לחץ טוב של חביבאלה, שעובר עבירה. אצילי. נתן לוי בטוח בעצמו, אבל אין לו למי למסור את הכדור הזה. דיברת על היציאה קדימה של נוף הגליל. אתה אומר בביטחון הוא הרחיק את הכדור לשום מקום. כן, אתה יודע, הוא לא, בביטחון הוא בא ונטרל את ההתקפה של מכבי חיפה. צ'יבוטה. מוחמד. אלי מוחמד מחזיר לצ'יבוטה. מנחם. אצילי נוגח. לחוץ. רבע שעה לתוספת הזמן. עדיין 1-0 מאז הדקה 40 כשמוחמד אבו פני השלים מסירה נהדרת של מביז צ'יבוטה. עוד פסיעה שם. כן, אופרי ירד על קר הדשא, אצילי לא עוצר, הנה מאור לוי. אלי מוחמד רחוק מאוד מהשער. אצילי. פיירו נכנס, ומאז שנכנס... נאדה. כן, לא מרגישים בו. נאדה. כלום. אופרי ארד. מה יעשה אופרי ארד בהתקפה הזו של מכבי חיפה? מה תעשה מכבי חיפה? נסן מנחם. ברקמן ראשון אל הכדור, חביבאלה קצת מסבך שם את בר איבגי. נפילה לא טובה. כן, כן, נפילה על הגב. וטווי יכול להוציא מתפרצת, יש לו משמאל את מוטי מלכה, מימין שקול. זו הזדמנות של הפועל נוף הגליל. שקול, שקול, שקול לחוץ. הוא חיפש את הפינה הרחוקה של משפטי, והוא מכתיב בפעם השנייה הזדמנות לשוויון דרמטי. כן, נוף הגליל מנצל את החולשות של מכבי חיפה עכשיו, ששחקנים שלה נשארים למעלה. פה התקפה מתפרצת עם יתרון מספרי בשלב מסוים שלה, וצ'וקול שוב מראה לנו שיש לו את היכולות. הרעיון עצמו מצוין, באמת מצוין. ברק בחר צריך להגיב מהספסל. חייב איזה סוג של חילוף לשנות את המומנטום, הוא ניסה את זה עם מאור לוי, אבל זה לא מספיק. אני לא יודע אם המשחק הזה ייתן ביטחון להפועל נוף הגליל להמשך העונה הקשה שלה בלאומית, אבל רואים פה ושם ניצוצות, בטח הגנתיים. לא, לא, בהחלט יכול לתת להם תוצאה סבירה מול מכבי חיפה, תיתן להם ביטחון, אבל ברק צריך... הדבר האחרון שהוא רוצה זה להישאר פה להערכה. ינון אליהו בינתיים מתאושש מהמשחק. באפריל 2012 שתי הקבוצות נפגשו ברבע גמר גביע המדינה. מכבי חיפה ניצחה 2-0, אבל בהמשך ניצחה בחצי הגמר את מ"ס אשדוד והפסידה בגמר להפועל תל אביב. באותה עונה הפועל נצרת עילית, עוד לפני שהייתה נוף הגליל, עברה בשמינית הגמר את הפועל רמת גן. עבר יותר מעשור. מופני. אוטוטו הדקה ה-80 נפתחת. אם מכבי חיפה לא תלך לכיוון השאר, היא יכולה פשוט לגלגל את הכדור עד סוף המשחק. אין לה בעיה לגלגל את הכדור עד סוף המשחק. נוף הגליל לא הולכת לכיוון הכדור. בכלל לא יוצאת קדימה. מכבי חיפה יכולה לגלגל את הכדור לרוחב המגרש. מופני. צ'יבוטה.
יש לו את הטיות הקטנות האלה. הנה ההגבהה שלו, קיבל למסור את הכדור לפיירו, אבל לא דייק. אינון אליהו. טווה. מוטי מלכה עודף. גרשון. עבירה של מלכה. לא יודע בכלל אם הייתה עבירה פה. נתן לו שם דחלה עם היד. רן, גרשון זה, הוא חתיכת גודל, תקשיב, הוא לא נופל ככה סתם. זה לא... בוא נראה את מוטי. נתן לו. אני יודע שאצלכם בפתח תקווה זה לא היה נשרק. אצלכם הכדורגל קשוח. אצלכם בפתח תקווה, הבנתי. בירת הכדורגל הישראלי. מאור לוי מבקש את הכדור הזה אליו בחזרה. טווה, יונתן לוי. איזה בלגן. הנה צ'קול. ויש שם פגיעת ראש מסמן, אביאל שילוח. דבי טווה חטף. הוא מקבל את ההזדמנות להתאושש. אני חושב שמכבי חיפה, אחרי המשחק הזה, במידה והם יעברו, הם יגידו דבר אחד, בגביע רק צריך לעבור. כי מבחינת הרמה, אין פה איזה משהו מי יודע מה. לא, מבחינת האינטנסיביות, גם כן לא. ופשוט משחק שהם צריכים לעבור בדרך, ולא ליפול כמו שהפועל באר שבע נפלה. האם הפועל תל אביב תודח גם היא הערב? איזה ערב דרמטי בסיבוב ח'. אגב, זה פחות מפתיע אותי מאשר באר שבע. הפועל תל אביב, הפועל תל אביב... אל תשכח שזאת הפועל אפולה מהמקום התשיעי בלאומי. בסדר, הפועל תל אביב היא לא ברורה לי עדיין. עשו מחנה אימונים והכל וזה, אבל... אני חושב שזה משפט שגם סלובודן דראפיץ' אומר. שהיא לא ברורה לו. מדי בוקר. שהוא קם לעבודה. זה סגל שלא הוא בנה, ולתקן סגל בהתאם למה שאתה רוצה, זה לא, לא פשוט, לא פשוט בכלל. ויש ציפיות מהפועל תל אביב, כמו למנצ'סטר יונייטד לפחות. כן. גודל הציפיות. צילי, כדור טוב שלו, והכדור הזה שוב נעדף על ידי ברק לוי, אליהו. ניסה את המסגרת, ברק לוי במשחק טוב. כן, הפעם תנועה מגוונת של ינון אליהו שנכנס דרך האמצע, והצילי מכניס לו מהצד את הכדור לאמצע, ולכן הוא מצליח למצוא את השטח, כי התנועה הזאת היא לא שגרתית. הדקה ה-83 כאן באצטדיון גרין, כאן הדשא המטופח היפהפה כאן מאפשר כדורגל, הייתי אומר, לא בדרגה אחת למעלה מבחינת הרמה, אבל מכבי חיפה מחפשת שער שני. הקרן של עומר אצילי, הקהל של מכבי חיפה בציפייה. הנה זה עולה, יש את לוי. סן מנחם נתן לו איזה קטנה כדי לעצור אותו. ברק לוי בעט את ביתת השוער מחוץ לרחבה. היה 1.5 מטר מחוץ לרחבה. את זה כוון צריך לראות. חביבאללה. חוטי לטווה. יפה מאוד. צעדון, וזאת תהיה קרן. כן, נוף הגליל עכשיו משחקת לא רע. לא רע. מהלכים לא רעים. אבי חיפה מבשלת לעצמה פה בלגן, תשמע. היא מסופגת עכשיו. הנה הכדור שעולה, התקפה עדיין לא הסתיימה. עודד צ'קול לאיבגי. רצילי יודע להיות פנוי גם למשימות הגנתיות כשצריך. בוא נראה עכשיו. אינון אליהו.
יש לו שתי אופציות מסירה. אור לוי עשה את התנועה, הירידה להגנה עשה... הירידה להגנה של נוף הגליל היא מצוינת. ירדו שם שמונה, שבעה, שמונה שחקנים במהירות גדולה מאוד. הרוחב הזה לא עובר את מוחמד. הפועל תל אביב מודח בסיבוב חד של גביע המדינה אחרי הפסד להפועל עפולה, המקום התשיעי בליגה הלאומית. זה רק יגביר את הלחץ. צ'יבוטה טווה באלגנטיות, יש פה הזדמנות לנוף הגליל לעקוץ. המרחקים של שחקני מכבי חיפה אחד מהשני מאוד גדולים, הירידה להגנה פחות טובה, וברק, לכן ברק מכין פה שני חילופים. זה נראה פחות טוב מבחינתו. קאפיצה עומד להיכנס, גם רז מאיר, ינון אליהו מפנה את מקומו במכבי חיפה. רז מאיר נכנס, וגם הצילי יוצא. כן, יכול לצאת מהצד השני. הוא מתווכח עם השופט מאיזה צד הוא יצא. הוא אמור לצאת מהצד הקרוב יותר אל קו הרוחב או האורך, ומשם הוא צריך לצאת. עוד לא יצא. קיטה רוקביצה. אצילי במשחק לא רע, הוא מסוגל כמובן להרבה יותר, כן? אבל עדיין, אם אני מסתכל ביחס לשחקנים אחרים, הוא היה פעיל, הוא קיבל את הכדור, הוא ניסע פה ושם ליוות. הפגרה הזאת, אנחנו נצטרך לראות איך היא משפיעה. אנחנו לא רגילים לפגרה כל כך ארוכה באמצע העונה, וכנראה, לפי מה שאני רואה בקבוצות הליגה שלנו, ייקח להם זמן להתניע, אתה יודע, לתפוס... קצב. ככה זה נראה בגביע הטוטו, ככה זה נראה בגביע המדינה. לפחות במשחקים שאני ראיתי. פעם אחרונה שרוקביצה כבש בגביע המדינה, במדי מכבי חיפה בעונת 2017-18. העונה הוא גם לא כבש בליגה. אגב, שחקן מושל של מכבי חיפה עומד להיכנס בהפועל נוף הגליל, נבו שדו. צ'יבוטה לא מסתדר עם אורי צעדון. הוא נשאר עם אותה פעולה נהדרת בגול, וזהו. צ'יבוטה. זה כדור חופשי, ועכשיו הפועל נוף הגליל תבצע חילוף כפול. דצ'קול ירד, דבור שדו במקומו. שיחק יפה, דצ'קול. החטיא פעמיים. אבל עשה עבודה יפה, באמת. מסתכל למכבי חיפה בלבן של העיניים, לא פחד לעשות פעולות. הוא הוכשל במקרה שהיה צריך להיות פנדל. רואים חביבאלה מפנה את מקומו לג'וליאן שלופה, עוד שחקן ששייך למכבי חיפה. עכשיו מכבי חיפה נגד מכבי חיפה ב'. ג'וליאן שלופי נכנס, וגם נבו שדו. שדו בן 20, שלופי בן 19. אני מניח שהם מתרגשים מאוד לשחק מול מועדון האם שלהם. 89 דקות, אנחנו הולכים ומתקרבים לתוספת הזמן של המשחק הזה. שלופי גם עלה כמחליף במשחק ההפסד לבני יהודה ביום חמישי האחרון, 2-0 כאן בבית. אתה יודע, החבר'ה הצעירים האלה חלמו שהם היו שחקנים צעירים לשחק מול הקהל הירוק.
אז הם קיבלו את זה בוורסיה... קצת שונה. כן. אולי עוד יזכו לזה, שהם לובשים ירוק. אז זהו, החלום נמשך, ופתאום אתה מוכיח את עצמך, ופתאום מצליח לחזור לאן שרצית להיות בו, אז... כן. החלום חי וקיים. אנחנו מתקרבים לדקה ה-90, ותהיה פה תוספת זמן של 6 דקות. מכבי חיפה מובילה רק 1-0 מאז הדקה ה-40. לא היה למכבי חיפה כל כך הרבה הזדמנויות, נכון? הפועל נוף הגליל עשתה להם חיים קשים. משחק הגנה צפוף מאוד, מאורגן. עם קצת מזל הם היו יכולים גם להשיג כאן שער שוויון בדקות לפני משהו כמו רבע שעה. שש דקות. שש דקות של תוספת זמן. האם נראה פה שער עד לסיום? האם יקרה כאן משהו דרמטי? מכבי חיפה רק צריכה לגלגל את הכדור עד סוף המשחק. רמי גרשון. ערד. סן מנחם פנוי, כדור הזה לאבו פני. מוחמד, אני אומר לך, הם יגלגלו את הכדור עכשיו 6 דקות עד סיום המשחק. גרשון כמעט הסתבך. מה, להפועל נוף הגליל אין מה להפסיד, הם צריכים ללחוץ, גם אם יספיגו כאן עוד שער, אז מה? זה לא באג'נדה שלהם במשחק הזה. חבל. בטח בדקות האלה הם היו צריכים להתקיף יותר, אבל הם עשו, בדקות מסוימות הצליחו לעשות איזה מתפרצת שתיים במחצית השנייה, וצריך להבין שהם נמצאים במצב די מביך בטבלת הליגה שלהם, בליגה לאומית. אבל קבוצה החלשה ביותר בלאומית, זו קבוצה שיכולה לרדת לליגה א'. כן, אתה מבין, אז לעשות כזה סוויץ' ופתאום להתקיף את מכבי חיפה זה too much. אבל הם יוצאים מרוצים, תוצאה של 1-0 מול מכבי חיפה זה הם יוצאים מרוצים. עלי מוחמד. סן מנחם עולה למעלה. בושדו לוחץ אותו, מנסה. צעדון, מוציא לחוץ, הכדור יישאר של מכבי חיפה. ברקמן. חשבתי שנראה את ברקמן היום קצת יותר דומיננטי בצד השני של המגרש, בקרנות. אבל לא היו יותר מדי קרנות לקבוצה שלו. רז מאיר. פרי ערד. שוב רז מאיר. והנה הטעות. האם מוטי מלכה ידע לנצל אותה, אבל עד שהוא חשב מה לעשות עם הכדור הזה, הגיע אלי מוחמד ואמר לו, זה שלי. אלי מוחמד ראה שזה הולך לקרות, הוא נתן ספרינט שם. אלה האיכויות של אלי מוחמד. הוא שחקן נהדר, באמת. נראה גם טיפוס טוב. עושה עבודה שחורה, מרכז מגרש. רק צריך להיות קצת יותר התקפי. זה משהו שפשוט ישדרג אותו. ועוד לא מאוחר מדי. לא, זה... זה לקרן של מכבי חיפה. וזאת תהיה הזדמנות לשער שני במשחק. ואת זה רוצה הקהל הירוק. מאור לוי, הקביל את הכדור, אני רואה שאבו פני אומר לו תן לי. והוא נותן לו. גונבים עוד חצי דקה, אתה יודע, עד שזה יגיע ועד שזה... הם יכולים להתחרט, ועכשיו מאור לוי יחזור. נרוויח עוד חצי דקה. יש שם התדיינות. אבל הנה הם מחדשים משחק. אבו פני. מאור לוי. אתה רואה, מושכים זמן. כן. עושה את מה שעשה אבו פני לא פעם. פינת המגרש, ובוא נוריד שם.
חוץ של מכבי חיפה. אגב, אין לי התנגדות לדברים האלה, זה חלק מהמשחק בעיניי לגיטימי לגמרי. כששוער לוקח את הזמן יותר מדי, זה מפריע לי, זה... או כל מיני התחזויות. אלי מוחמד, אולי ההתקפה האחרונה של מכבי חיפה. זו התקפה שהתחילה לפני רבע שעה ועדיין לא הסתיימה. הנה. והנה הכנסת הכדור, לאבו פאני קרן נוספת. מכבי חיפה הולכת ומתקרבת לשמינית גמר גביע המדינה. 22-23. אני אומר שוב, נצטרך לראות איך הליגה נפתחת, קבוצות נראות לא ממש בסיאן. שבת הקרובה בשלוש, אנחנו נפתח את הליגה אצלנו בערוץ הספורט. פועל חדרה מול הפועל ירושלים, נהיה בשידור הישיר, הליגה חוזרת בסוף השבוע, ובשבוע הבא גם המשחק המרכזי. וחדרה הודחה נכון, מהגביע. נכון, כמו הפועל תל אביב, וכמו הפועל באר שבע מחזיקת הגביע. הפועל חדרה והפועל תל אביב הודחו בידי קבוצות מהלאומית, והפועל באר שבע מחזיקת הגביע הודחה בידי ממ"ס אשדוד. השניות האחרונות כאן באצטדיון גרין. עלי מוחמד, אור לוי מסמן, הכדור הזה אליו, שומר על הכדור. כן, כן, חיפה פשוט רוצה את הכרטיס לשמינית הגמר. הייתי רוצה לראות אותה בועטת קצת יותר לשער ומנסה קצת יותר. תאמין לי שגם ברק בחר היה רוצה. אני בטוח, על זה אין לי בכלל ספק. ואביעד שילוח מסיים את הערב הזה. מכבי חיפה מנצחת את הפועל נוף הגליל 1-0 משער של האיש הזה, מוחמד אבו פאני, בדקה 39, ומעפילה אל שמינית גמר גביע המדינה 22-23. כן, אז מכבי חיפה עם השורה התחתונה שמעלה אותה לשלב הבא, אבל היכולת לא הייתה משהו, אולי אפשר לתת להם הקלות בגלל שחסרו להם שחקנים. ברק יצטרך בהמשך הדרך, אני מניח שהוא מבין את זה לבד. הרמה הזאת, היכולת הזאת, זה לא יספיק. ואולי זה השפעה של הפגרה באמת, אתם יודעים, לך תדע. טוב, ומכבי חיפה תהיה עסוקה עכשיו במשימה הבאה של בני סכנין בליגה, אותה בני סכנין שהיא ניצחה בגביע הטוטו בשבוע שעבר. לאחר מכן יש לה את מכבי נתניה בחוץ ואת הפועל באר שבע בבית. ההזדמנות שלכם לבחור את המצטיין, מיד כל הסיכומים כאן מאצטדיון גרין. סימפוני קריית שרת, מתחם המגורים מחדש בחולון, עכשיו במחירי השקה, אזורים. הארי קיין היה מת להחליף איתנו חולצה. סוואטשירט קולקשן, לי קופר, made to be different. מהיוצרים של אינקנטו. עולם מוזר, רק בקולנוע. מעדניית הבשר של רמי לוי, בשר איכותי, לא מעובד ו100% טרי. הכרטיס האדום שתשמחו לקבל. Passport card, no matter what. רב ווינטר קולקשן, עכשיו בישראל. רב ומאונטן פיפול. זהו, הפועל נוף הגליל מסיימת את דרכה בגביע, תתרכז במשימות ההישרדות שלה בליגה. הנה המאמן ירון אוכנבוים עם יגאל גולדשטיין. ירון, לא הפתעה, סיימתם את דרככם בגביע, איך אתה מסכם את המשחק הזה? קודם כל, אני הרבה שנים מאמן. מגיל 23, אף פעם קבוצה שלי לא סגרה כל כך אחורה. אנחנו קבוצה לא טובה השנה, עובדים קשה מאוד בשביל להשתפר. לעומת זאת, שחקנו מול הקבוצה הכי טובה בארץ, אז רצינו באמת לעשות משהו שונה הפעם. אני חושב שהייתה הופעה מכובדת, בהתחשב בזה שהיה פנדל, והגענו לעוד איזה שני מצבים של 100%. זהו, זה מה שיש להגיד על המשחק, אין הרבה. ראית את המהלך, כלומר, של הפנדל או ממה שאמרו לך? אמרו לי שאמרו בטלוויזיה. אתה מפיל את זה על מלובני ועל גיא לוי. לא, זה מה שאמרו לי, אבל אני בטוח שאתם ישרים ונאמנים לכדורגל. העובדה שהוצאת את קאינדה בשלב מוקדם, זה נראה שהוא לא רוצה להתחלף, לשמור אותו לליגה? לא, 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 ממש לא, להפך. הוא סימן לנו שלוש דקות לפני זה שהוא רוצה לצאת, הוא הרגיש שזה משהו. מדובר בשחקן שהתחיל להתאמן לפני שבועיים וחצי. שיחק גם 90 דקות במשחק הקודם, גם מה שלא היה בתוכנית, היום היה בתוכנית לשחק איתו מחצית ונאלצנו להוציא אותו, היה מצוין היום דרך אגב, ובאמת היינו טובים בדקות האלה, אבל לא הייתה ברירה, כי אנחנו לא נסכן אותו, זה שחקן שלא שיחק ממאי.
פגשתם היום את הקבוצה שתלך עד הסוף במפעל הזה? לא שומע. פגשתם היום את הקבוצה שתלך עד הסוף במפעל הזה? במפעל הזה, במפעל השני, במפעל השלישי, כן, הם מעולים. תודה רבה. מגיע להם. תודה רבה. כן, ירון אוכנבוים, קודם כל הוא סומך עלינו, זה כבר טוב, לא, אבל... לא, עשה סיכום נחמד מאוד, כן. ונכון מאוד, הוא מודע ליכולות של הקבוצה שלו, הוא מודע לזה שהם הגענו יותר... של הקבוצה, גיא. כן, הוא מודע לזה שהמצב שלהם לא טוב, הוא אומר במפורש, הקבוצה שלנו לא טובה, אנחנו מנסים לתקן, ולכן הגענו כל כך, זה הקבוצה שהגנה בעצם הכי הרבה, מאיזושהי קבוצה שאני אמנתי אף פעם, עד היום, כן? אז זה יפה, זה מכובד, שבן אדם ישר עם הדרך שלו ועם עצמו. כשהשחקנים שלו שומעים אותו אומר את זה, איך הם מרגישים? אני לא חושב שהוא יפנה אצבע מאשימה למישהו ספציפי. לא, כשאתה אומר, הקבוצה שלי לא טובה, לא מספיק טובה, אבל תראה, הם מסתכלים בטבלה, הם רואים איפה הם נמצאים, מה הם בלאללנד. עוד קבוצה מליגת 1-0 שמודחת ערב, הפועל ירושלים מפסידה למכבי פתח תקווה. מפתיע מאוד מאוד מאוד. כן. הפועל ירושלים קבוצה מסודרת. ראינו את השער של הדר פוקס במחצית הראשונה. הפועל ירושלים קבוצה מסודרת, זה הפתעה וזה מבחינתם בטח אכזבה גדולה. הנה ברק בחר מחייך. אני רק שואל את עצמי, מה כל הקבוצות האלה עשו בפגרה? תגיד לי, מה, כולם טיילו בבלי ובכל מיני, במיקונוס? תן לך תשובה, היו בפגרה. היו בפגרה, ככה זה גם נראה. כך זה בהחלט נראה. מכבי חיפה מחייכת, אני מניח גם לתל אביב כאן, אני מניח שהיא מחייכת לא בגלל האיכות, אלא בגלל ה... הנה מישהו שרוצה את החולצה של פייר קורנו לדעתי, נכון? או של פיירו. בבקשה, הנה זה עובד. כן. ביקש את החולצה של קורנו. עכשיו ברק בחר. ברק, במפעל אומרים הכי חשוב זה לעבור, אז אתם עמדתם במשימה הזאת? כן, אתה יודע, בסופו של דבר באמת צריך לעבור. המשחק היה כזה רדום, באמת לא עשינו, לא ייצרנו יותר מדי דברים, הכל היה איתי, אבל אני שמח שעברנו אותו בשלום, בטח מבחינת פציעות, כי יש לנו המון פצועים והמון חולים, אז מהקטע הזה נראה לי שהכל בסדר. ונתכונן למשחק הבא נגד זה סכנין בליגה. מן הסתם אתה מתעדכן בכך שגם הפועל באר שבע מחוץ למפעל והפועל תל אביב אותך והפועל ירושלים אותך, היה איזה חשש לפני המשחק, אולי בגלל זה המערך הזה גם? לא, מה זה מערך? המערך בהתאם לשחקנים שהיו לרשותי. גם השחקנים שישבו בספסל, רובם היו חולים ולא יכלו לשחק ביותר מ-20-30 דקות. אז זה המצב, ניסינו קצת לאלתר. שוב, אני שמח שעברנו את זה בצורה חלקה מבחינת הפציעות, כי זה הדבר הכי חשוב כרגע מבחינתנו. וזהו, אין הרבה בקחת מהמשחק הזה, אבל זה היה אימון טוב, ושחקנים קצת, עוד שפעם, קיבלו קצת יותר חדות, קצת יותר כושר, לקראת החזרה לליגה, זה מה שאפשר לקחת, לא מעבר. שנה שעברה, הרגשתם אולי טנצת חמצמץ, ההפסד הזה בדוקרף פנדלים, העונה מן הסתם אתם רוצים לתקן? אנחנו בסך הכל עברנו סיבוב אחד, יש עוד זמן, נחכה ונראה מה יהיה בהגרלה, תמיד זה כיף לחכות ולראות מה יהיה. אבל מה שחשוב זה יום שני נגד סכנין בליגה, אנחנו רוצים לחזור בליגה, לראות הרבה יותר טוב, להיות יותר חדים ולחזור לעצמנו. יש סגל קצת יותר רחב בליגה, ראינו את נטע לוי ביציע, ראינו את דין דוד, ספק נפצע, ספק הוחלף בגלל עייפות, לא מעט שחקנים שכלל לא הגיעו הנה ולא נכללו היום בסגל. כן, אז המטרה באמת שיהיה לנו כמה שיותר שחקנים לרשותנו, אני מעריך ששרי, שהיה קצת חולה, אני מעריך שכבר יהיה ליום שני. גם נטע לוי אמור כבר להתאמן ולחזור לסגל, ואני מקווה שגם דילן וגם חזיזה יחזרו בקרוב. אז אנחנו צריך את כולם, אין ספק, אבל אני מעריך שלאט לאט, ממשק למשק, יהיה לנו סגל יותר ויותר מלא, וזה חשוב, זה מה שאנחנו, לזה אנחנו מייחלים כרגע. במכבי חיפה, במשרדי המועדון, ממתינים לטלפון המיוחל מארצות הברית שאומר שג'וש כהן בסדר, או שלא צריך לעבור ניתוח, עדכון שלך בנושא הזה, ומה מצבו? אני לא נכנס לזה, שיהיה מה להודיע בצורה מסודרת, אנחנו נודיע. תודה רבה, ברק. תודה. ברד בחר שהפסיד בגמר גביע מכבי חיפה בעונה שעברה להפועל באר שבע שמודחת הערב באשדוד. סיכם יפה, סיכם יפה את הסיטואציה שהוא ניצב בפניה והוא מודע לסגל שהיה והוא עשה את המקסימום הסגל שהיה והם אחרי פגרה. זה נפתח עם פרידה מראובן גל שמודע למנהל הבריסטי של הפועל נוף הגליל. כן, זה נכנס אחרי תקציב. אחרי שני עשורים במועדון, מגיע לו! כן, המשחק הזה היה משחק לכיוון אחד. רוב רובו היה לכיוון אחד, מכבי חיפה במחצית הראשונה כמעט לגמרי.
הגיע להרבה מאוד מצבים, אמנם לא מצבי אבקה ודאים, אבל הנה הקרן של הצילי, בעיטה של אבו פני, ואז בא המבצע הנהדר הזה, אבו פני, עם צ'יבוטה, שמחזיק את הכדור, נותן לו קצת שיעות, אבו פני מתקדם, עושה אחד אל אחד אל ברקמן, ושאר באמת יוצא מהכלל. אבו פני בעיניי לפחות השחקן המצטיין במכבי חיפה, הוא היה הכי דינמי, עשה פעולות הכי מסוכנות לכיוון השאר, שלט בכדור בצורה טובה. בעצם ניווט המשחק של מכבי חיפה עם אבו פני, וברק בחר יכול להיות מאוד מאוד מרוצה שאבו פני חוזר לכושר מצוין. הצילי כאן במבצע די טוב, גם הצילי היה בסדר גמור, ופה בא רגע של מחלוקת, או אולי שלא מחלוקת. אין מחלוקת. היה כאן, הייתה הפועל נוף הגליל קופחה. קופחה לגמרי, ואם היה פה ור היה פנדל, אבל זה כבר היסטוריה. חזרנו לתקופה שלפני הוור, ואנחנו רואים כמה הוור חשוב למשחק. מחצית שנייה לקראת סיום המשחק, מכבי חיפה קצת היו פערים בין המערכים. בנוף הגליל הצליחה למצוא את הדרך לעשות התקפות מתפרצות. ג'וקול בעצם היה השחקן הכי טוב בנוף הגליל היום, בו הוא בועט, הוא גם זה שהוא הוכשל אגב. אז נוף הגליל יכולה להיות מבסוטה שהיא הפסידה רק 1-0. ומכבי חיפה שעברה לשלב הבא. כן, זו השורה התחתונה של הערב הזה. יוצאים להודעה ומיד יש המשחק. והנה מצטיין המשחק, מי שכבש את שער הניצחון למכבי חיפה, מוחמד אבו פני. השחקן המצטיין הערב, מוחמד אבו פני, ברכות, שער שלך, שווה כרטיס לשמינית גמר גביע המדינה, מן הסתם, יותר ממרוצה אחרי הערב הזה. כן, שמחים על הניצחון, היה משחק מאוד קשה, נגד קבוצה שהיא קשה, שהפתיעה אותנו, אפשר להגיד. אבל בגביע הכי חשוב זה לעבור, ראינו שקבוצות הסתבכו בגביע, חשוב לנו לעבור שלב, וזה הכי חשוב. אתה יודע, דובר לא מעט על כך, מכבי חיפה לא בסגל מלא. ראינו את מכבי חיפה ביכולת טובה מהיום, מן הסתם, אתה מסכים איתי? כן, למרות החיסורים אני חושב שכל שחקן אצלנו בסגל ראוי להיות בהרכב, ונלחמים על ההרכב, ויש מאמן שמחליט. נכון, יש חיסורים, אבל כל שחקן שעולה ב-11 צריך לעשות עבודה, כמו היום שעשינו, ושמחים על כך. שאלתי את ברק, אני אשאל גם אותך, ההפסד הזה בפנדלים בעונה שעברה להפועל באר שבע, כמה שזה יושב בראש לפני משחק גביע? זה יושב בראש, אבל אנחנו מסתכלים על כל משחק בנפרד. סופו של דבר זה גביע, זה משחק אחד, אתה צריך להגיע במאני טיים ולנצח את המשחק ולעבור שלב, וזה הכי חשוב. ברון האחרון שלך דיברת על כך, על העובדה, על השיחה עם אלון חזן, בוא נסתכל על העתיד, מתי אתה חוזר לנבחרת ישראל? אני אמשיך לעבוד קשה, אמשיך לשחק טוב, ויגיע זמני, אני מאמין. מכבי חיפה יכולה השנה ללכת על כל התארים? אנחנו מכוונים על כל התארים ורוצים לקחת את כל התארים, זאת המטרה של מכבי חיפה, וזו המטרה שלנו. תודה רבה. תודה רבה. חייב להיות בנבחרת. נראה לי שהוא הולך למחצית שנייה של העונה מצוינת, הוא נראה נהדר, הוא גם מתראיין טוב. כמו שצריך, כמו מקצוען, ווואלה, הוא יכול להיות הקלף של מכבי חיפה בהמשך לקראת האתגרים הבאים, ובנבחרת אין לי ספק שהוא חייב להיות. אגב, כשהפסידו בפנדלים להפועל באר שבע בגמר הגביע בעונה שעברה, הוא היה היחיד שכבש במכבי חיפה מהנקודה הלבנה, אם אני זוכר נכון. אבל זה כבר זה נחמד, אבל זה לא העניין. הערב, אני חושב שהוא עבר איזה סוג של ירידה, ועכשיו הוא בעלייה חזרה, והוא נראה נהדר. זהו. מסתיים סיבוב ח' בגביע המדינה, מכבי חיפה ממשיכה אל שמינית הגמר. זמן לסיים את השידור הערב כאן באצטדיון גרין בשם כל הצוות, יגאל גולדשטיין, גיא לוי, רן מלובני. תבורך. מאחלים לכם המשך צפייה מהנה. תוצאות הגביע, לא לשכוח. הפועל תל אביב נפרדת, הפועל ירושלים נפרדת, אתמול נפרדה הפועל חדרה. רעידת אדמה. כן, לא, נו, יש הפתעות בשלב הזה. וכל הסיכומים במהדורת הלילה של חדשות הספורט. זהו, להתראות מנוף הגליל. ביי ביי.